אז בואו נתחיל. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. שמי נעמי אברהם ואני ראש תחום שירותי קהל במערך הספריות והמידע באוניברסיטת בר אילן. בדרך כלל זה הרגע שאני מציגה פה את דוקטור גולדין, מנהלת המערך, אבל מסיבות אישיות נבצר ממנה להגיע. אז אני מעבירה את ההתנצלות שלה ואיחולי הברכה שלה, ואני הקטנה אנסה לקחת את התפקיד שלה ולהנחות הערב. ואם היא תצליח, היא תעלה בשלב מאוחר יותר בערב. גם פרופסור טובה גמליאל רצתה מאוד מאוד להיות איתנו היום, אך נבצר ממנה בשל סיבות אישיות, אז גם היא שולחת את כל איחולי הברכות שלה. מילה טכנית או שתיים לפני שנתחיל, אני נורא נורא מבקשת מכל המאזינים שלנו לסגור את המיקרופונים שלכם, ולהקפיד על המיקרופונים הסגורים. זה עוזר וגורם אירוע נעים לכולנו כשאנחנו מקפידים על זה, ואם לא, אז אנחנו נשתדל לעזור לכם. גם שאלות, אנחנו נפתח את הערב, במקומות שונים לאורך הערב, את המקום לשאלות, או שאפשר לכתוב בצ'אט, ואני אקריא את זה אחר כך. הנה דוקטור גולדין. והשאלה שתמיד אני מקבלת, האירוע, כמו שאתם רואים, מוקלט, ובמשך השבוע אנחנו נעלה אותו לאתר הבית שלנו ולערוץ היוטיוב שלנו. אז אני חושבת שזה המקום לסיים את הנקודות הטכניות. יוטפת, אני נורא אשמח אם תוכלי לפנות רגע לאולגה בפלאפון ולראות אם אולי יש לה קושי בהתחברות, ואז נוכל להמשיך. אז אחרי כל הדברים הטכניים האלה והערות הביניים, ברוכים הבאים לאירוע השקת הספר, אתנוגרפיה בהולה, פרספקטיבות חברתיות על מגפת הקורונה, בעריכה של דוקטור הגר חג'אג' ברגר, פרופסור גד יאיר ופרופסור טובה גמליאל. הספר יצא בהוצאת אוניברסיטת בר אילן בשנת 2023, ובמהלך הערב אני מיד אשים גם לינק, כי גם זה חלק מהעסק, לינק לרכישה של הספר בהנחה משמעותית היום דרך האתר של הוצאת בר אילן. כשאנחנו חושבים, או כשאני חושבת על התקופה של הקורונה, הדברים נראים לי הזויים, לא קשורים, סוג של בועה רחוקה. למרות שזה תכלס ממש לא מזמן. אבל דווקא הממד הזה של הזמן, מצד אחד קצר, מצד אחד רחוק, נותן את האפשרות היום להסתכל בפרספקטיבה על ההתנהלות ועל החרדות והבהלה, אם אני יכולה להשתמש בשם של הספר, שאפפה את כולנו. ברחבי כל העולם. אבל החוכמה שלה בדיעבד, שאני חשה אותה היום, לא הייתה מנת חלקם של צוות החוקרים שעומד כאן מולנו. הם לא נלחצו, ודווקא תוך כדי המגפה, תוך כדי הסגרים, מיד החלו לבחון את דרכי ההתמודדות שלנו כחברה, עם המשבר החברתי העמוק שמלווה את כולנו, ממש בצעדי ההתמודדות עם המגפה הביולוגית. אז עם ההקדמה והאישית הזאת שלי, בואו נתחיל. ואני מתכבדת להזמין את פרופסור גלית אילון, ראש המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בר אילן, לפתוח את הערב ולשאת דברי ברכה. תודה רבה נעמי, ותודה רבה למערך הספריות והמידע על הארגון של האירוע החשוב הזה. רגע. טוב, אז אני שמחה לברך את האורחים של האסופה שאנחנו משיקים היום, דוקטור הגר חג'אג' ברגר, שהייתה פוסט-דוקטורנטית במחלקה שלנו, המחלקה לסוציולוגיה ולאנתרופולוגיה באוניברסיטת בר אילן, פרופסור טובה גמליאל, שהיא חברת סגל במחלקה, וכמובן פרופסור גד יאיר, מהמחלקה לסוציולוגיה ולאנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים. כמו כן, אני שמחה לברך את הכותבים שתרמו לאסופה פרקים מרתקים. אתנוגרפיות חוקרות את ההווה, אבל ברגע שהן יוצאות לאור, הן הופכות לא רק למסמך מדעי, אלא גם למסמך היסטורי, עשיר, מעמיק ומחכים. ואכן כל פרק באסופה הזאת מקנה תזכורת מעמיקה, והזדמנות לרפלקציה על המשבר הארוך, המיוסר והמבהיל שעברנו כולנו ממש לא מזמן. כשעיינתי בסופה, אני הוצפתי זיכרונות, ספינת הקורונה, מלוניות הקורונה, למידה בזום, ההצהרות הדרמטיות בחדשות ועוד ועוד. זה מדהים כמה עברנו אז. כולנו חלקנו חוויה מתמשכת, מטלטלת ומפחידה, וכמובן שחשוב מאוד לחקור אותה ולחשוב עליה.
במובן הזה הסופה הזאת עושה שירות גדול לא רק לאנתרופולוגים ולסוציולוגים, אלא בכלל לכל מי שמבקש להיזכר ולהבין מה קרה בזמנים הטרופים ההם. הסופה הזאת גם מקדמת חידוש מתודולוגי, המכונה ככותרת הספר, אתנוגרפיה בעולה, אתנוגרפיה שלא מוותרת על חובת המחקר, גם בתנאים של דחיפות, בעלה ומשבריות. איזה מזל, כותבים ואורחים יקרים, שלא ויתרתם, חקרתם והבאתם את פירות מחקריכם לדפוס. אני פתוחה שהסופה שלכם תקדים, ובשמי ובשם המחלקה שאני עומדת בראשה, אני מאחלת לסופה שלכם המון בהצלחה. אוי. היי, נעמי, את מדברת ולא, את על מיוט. כמו שאני לחצתי בטעות על הסטופ וידאו. תודה רבה. לא, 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 אני שמתי את עצמי על מיוט ושכחתי להוציא. אז תודה רבה, פרופ' אלון, על דברייך. ועכשיו אני מתכבדת להזמין את דוקטור מאיר מוניץ, נציג ההוצאה של אוניברסיטת בר אילן, לשאת גם דברי פתיחה. הייתי רוצה לומר דברי ברכה קצרים בעזרת פשוט לחלוק איתכם שתי מחשבות שהיו לי בזמן העבודה לספר הזה. המחשבה הראשונה נוגעת לשם אתנוגרפיה בהולה. תחום העיסוק שלי הוא פילוסופיה, ובהולה הוא לא בדיוק אחד מהתארים הנפוצים בתחום הזה. פילוסופיה צריכה זמן, פרספקטיבה וכך הלאה, אבל היה ברור לי תוך כדי עבודה על הספר, שכל מי שירצה בעתיד להגג, להתפלסף, לחשוב על התקופה הזו, יצטרך לחזור אל הספר הזה פשוט כדי לקבל תמונה חדה ומעמיקה של מה הייתה המציאות ומה הייתה המציאות החברתית, האנושית וכך הלאה. האירור השני שהיה לי הוא בעצם מחמאה, אם כי מחמאה מאוד משונה לספר, היה לי קשה לעבוד עליו. הקושי הגדול נבע מכך שכל מי שעוסק בתחום יודע שכשאתה בודק תיקונים או בודק הגהות, אסור לך לקרוא עניינית את הספר, כי כשאתה קורא, אתה לא רואה את הפרטים הקטנים, המוח משלים, אתה לא רואה את הפסיקים, אתה לא רואה את הרווחים החסרים או היתרים וכך הלאה. ותוך כדי העבודה וההפקה של הספר הזה, לא פעם ולא פעמיים מצאתי את עצמי נשאב פנימה, קורא עוד עמוד 2 ואז תופס את עצמי ואומר, רגע, מה אתה עושה? אתה לא אמור לקרוא, אתה אמור לבדוק פה את הפסיקים והנקודות וכך הלאה. וכך זה היה חוזר על עצמו פעם ופעמיים או שלוש. בקיצור, הספר מאוד מאוד מעניין, גם למי שלא מצוי בתחום. אז על זה אני רוצה להודות גם לכותבים וגם לכותבות, לאורחות ולאורך. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור מונית. אז עכשיו נעבור לאחת מקלות השמחה של הערב, דוקטור הגר חג'אג' ברגר, מאורחות הספר שלנו. דוקטור הגר חג'אג' ברגר היא פוסט-דוקטורנטית במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בר אילן, בהנחייתה של פרופסור טובה גמליאל, מאורחות הספר, והיא גם מרצה בסגל פנים בקריה האקדמית אונו. דוקטור חג'אג' ברגר מתמחה באנתרופולוגיה פסיכולוגית אקזיסטנציאלית, ומחקריה עוסקים בתחומים של בריאות הנפש, חיפוש משמעות, רגשות, והחיבור שבין אנתרופולוגיה ופילוסופיה. היא כתבה מאמרים אקדמיים, הן בסוציולוגיה כללית והן בסוציולוגיה ישראלית ועוד. המחקרים שלה התמקדו בחיפוש משמעות, עיצוב של זהות בעידן פוסט-מודרני והבנייה תרבותית של רגשות בעיתות משבר. אנחנו נשמע ממנה הערב על החקר האנושי החולף. דוקטור חג'אג' ברגר, בבקשה. תודה, נעמי. טוב, אני מאוד מתרגשת, אז אני מצטערת. אבל ראשית, לפני שאני אעבור ככה לדבר קצת על האירוע היום, אני חייבת להודות שזה יום שלי קצת קשה לחגוג, יום עצוב שאנחנו בעצם עדים לאירוע של שבו נרצחו 4 אנשים ועוד 4 נפצעו בפיגוע קשה בעלי, וקשה, קשה להתחיל לדבר על קורונה או המצב הפוליטי שאנחנו יכולים לדבר היום, כשבחוץ האירועים היומיומיים מציפים, והיה לי חשוב מאוד שאנחנו נתחיל, גם לי וגם לשאר האורחים, מנסים את האירוע הזה ככה לנגד עינינו. אני מעלה מצגת, מאוד קצרה. אוקיי.
אז קודם כל, תודה לכל מי שהגיע היום. אנחנו יודעים שזה סוף סמסטר ויש הרבה אירועים, אז תודה למי שכן נמצא איתנו. ותודה לספריית בר אילן על האירוח והארגון של ערב השקה הזה. ובהתאם לשם האסופה, בבהילות המתבקשת, אני אצלול ישר לקריאה מתוך פרק ההקדמה של האסופה. המידע בדבר מחלה מדבקת חדשה שמתפשטת בסין, החל לטפטף למערב בסוף דצמבר 2019. חודש לאחר מכן, השמועות היו כבר נחלת הכלל. וירוס חדש התפרץ בסין, הוא אלים, הוא מדבק והוא מסוכן. סין הכריזה על עוצר, וארגון הבריאות העולמי התריע בדבר מחלה חדשה ונתן לה שם, קורונה או COVID-19. כבר בסוף ינואר 2020, הורה נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ לסגור את קווי התעופה בין סין לארצו, וזו במטרה לבודד את הנגיף הסיני, במקום שבו הוא התפרץ. אבל זה כבר היה מאוחר מדי. תוך שבועות ספורים התברר שהשק כבר יצא מזמן מהבקבוק הסיני והתפשט בעולם. במרץ 2020 הכריז ארגון הבריאות העולמי על מצב חירום לנוכח הפנדמיה העולמית. העולם נסגר, כמעט באחד. למראה תמונות הזוועה שהגיעו תחילה מסין ולאחר מאיטליה, ספרד וניו יורק, מדינה אחרי מדינה הודיעו על סגר כללי. חרדת מוות הסתררה בעולם. מטוסים הדמימו מנועים. הבורסות קרסו. בתי ספר נסגרו. ולמעט מאמץ מחקרי שנתמקד בקורונה, גם חוקרי האקדמיה הסתגרו בבתים. את ההוראה הם ערכו מרחוק. ובתחומים רבים, ובהם מדעי החברה, המחקר השגרתי שלהם נראה בלתי רלוונטי. בתחילת פברואר 2020 התחלתי את מחקרי הבאול בקרב המבודדים הראשונים, וטרם הסגר הכללי. חודש לאחר מכן, טובה גדי ואני הוצאנו קול קורא לאסופת מאמרים. הופתענו לגלות כאשר חוקרים רבים פנו אלינו והתעניינו, חשבו, טעויים להתחיל במחקר, חלקם שלחו רעיונות למחקרים עתידיים, מרתקים, אך עתידיים. מעטים מתוכם החלו את המחקר. אותם אלו נבחרו להיות חלק מהסופה הזו, בהשראת המושג אתנוגרפיה בעולה. מושג אותו טבעתי במחקר על המחאה החברתית ב-2011. גם אליה נקלעתי ברגעים הראשונים להיפצרותה. בדומה למגפת הקורונה, גם אירועי המחאה שנמשכו בישראל מספר חודשים, היו חלק מתנועה כלל עולמית. הצורך של מדעני חברה להתמודד עם תופעה חברתית, שכמו פורצת משום מקום, ולעיתים גם נעלמת במהירות, הצריכו פיתוחים מושגיים ומתודולוגיים. האסופה מבקשת לתרום לשיח ההולך ומתפתח סביב אירועי חירום מעין אלו, באמצעות המושג אתנוגרפיה בעולה. זוהי שיטת מחקר שמטרתה לאסוף ממצאים אודות אירוע חדש, מפתיע ומשמעותי בחיי הפרט והחברה. אירוע שמוביל למצב חירום חברתי, כלכלי, ביטחוני, אקולוגי, אפידמולוגי או אחר. מלכתחילה, מועד פריצתו ומשכו של אירוע זה אינו ידוע, ולכן הבעילות בתיעוד התרחשותו, השפעותיו ותוצאותיו האפשריות. תיעוד שכזה מאפשר ללכוד מצב קיומי לימינלי, שמצד אחד מפרק את המוכר והידוע, ומצד שני מותיר עמימות ביחס למציאות שתתהווה בעקבותיו. הלימינליות היא מאפיין מרכזי במחקר באום. אירוע כזה הוא אירוע שמוציא את המשתתפים משגרת חייהם, מבלי להשיבם לשגרה אחרת. תחת הצורך המחקרי הבאול, התאגדו באסופה זו חוקרים וחוקרות ממוסדות אקדמיים שונים, מדיסציפלינות שונות, פוליטיקה, ספרות, סוציולוגיה, אנתרופולוגיה, פסיכולוגיה, תקשורת, מדעי המדינה, חינוך, מדיניות ציבורית ועוד. והנה, אנחנו ניצבים בפני אירוע חדש,
כך מצאתי עצמי בימי ההפגנות, שוב עורכת עבודת שדה המבוססת בעיקרה על תצפית משתתפת, כשהמתודה של אתנוגרפיה בהולה הופכת לא רק לכלי עזר, אלא גם מקור לנחמה בימים של משבר שבר פוליטי. בעבודת השדה הנוכחית אני המשכת להבין סוגיות של בושה ואשמה וסוגיות של נוסטלגיה ורגשות אחרים. ככל שעובר הזמן, אני מוצאת כי ההפגנות האחרונות הם המשך ישיר לריבוי הקולות והזהויות שמצאתי במחאה החברתית של קיץ 2011. דבר אותו כיניתי מולטיטופיה, כלומר, מרחב מרובה אוטופיות שיכולות להיות מנוגדות וסותרות, אך יחד יוצרות שלם אחד, העולה על סכום חלקיו. כוחה של המולטיטופיה הוא ביותה מרחב שפועלים בו אוסף מרובה של כוחות, תפיסות ואינטרסים. לא מפתיע אם כך לשמוע כיצד אנשים רבים חוו את החודשים הראשונים של המחאות הנוכחיות באמצעות זיכרונות מתקופת הקורונה, אי הוודאות, היעדרה של שגרה, הפחד והבעלה, ממשיכים ללוות אותנו גם היום. וערב זה, שעוסק בהשפעות הראשונות של תקופת הקורונה, מהדהד ורלוונטי לימים אלו ממש. אך לפני שנתחיל, ארצה להודות כבר בראשית הערב לכמה אנשים. אז הראשונים שארצה להודות להם הם פרופסור טובה גמליאל ופרופסור גד יאיר, מוריי וחבריי לדרך, שהשם שלי שכתוב יחד איתם על הספר, מבחינתי זאת המתנה הכי גדולה שיכולתי לקבל. תודה על התמיכה, הפרגון, על האפשרות לרחף, אך גם על ההורדה לקרקע. רוב תודות לקרנות ומוסדות שבנדיבות גדולה סייעו במימון הוצאת הספר. תודה לפקולטה למדעי הרוח והחברה, הקריה האקדמית אונו. תודה למרכז בר אילן דן גור לרפואה מותאמת אישית. לקרן שניצר למחקרים בנושא המשק והחברה בישראל. תודה לאוניברסיטה העברית בירושלים. הוקרתי נתונה לכל החוקרות והחוקרים שתרמו מפרי עטם בתבונה ורגישות לכתיבת פרק לאסופה זו. אבידה רות, בן זימן יובל, בר לב שירלי, ברקת הבצם, ותד לואי, זך סימה, כהן ג'נט, כרמלי יעל, ליבר דפנה, לידור רוני, מלר טל, ניות מיקי, פרסט ענת, רספרוקר, אפפלד, איריין, רמר ביאל שרון, ססוני בר לב אושרת, שמו ניר ליפז. תודה לכל הנחקרות והנחקרים שבלעדיהם לא היה בידינו אוצר חברתי ותרבותי זה, שמשקף תקופה שכמו נעלמה ממרחבי הזמן, אך נטועה עמוק עמוק במרחבי התודעה. תודה מיוחדת למשפחתה של מאיה אתון על הנדיבות במתן אישור לשימוש ביצירתה המאתרת את כריכת הספר. תודה והוקרה מקרב לב לצוות הוצאת הספרים האקדמית של אוניברסיטת בר אילן. ליו"ר ההוצאה פרופסור לב מוסקוביץ', למנהל הכללי דוקטור אלכס טל וסגניתו הגברת רייצ'ל ג'וזף, למרכזת ההוצאה הגברת חני אהרוני, למזכיר המערכת שנמצא איתנו דוקטור מאיר מונית, ולעורכת שרה אמר. תודה גם לזהבה ולדמן על צוב העטיפה. תודה לספריית בר אילן, לדוקטור גולדין, לגברת נעמי אברהם וליוטפת טסה על הארגון והנעת הערב הזה. תודה רבה. ואחרונים חביבים, כמובן תודה למשפחתי, לבעלי ולילדיי שנאלצו לא לראות אותי שעות רבות כששקדתי על הספר, ועכשיו נעבור לשמוע את ההרצאות. תודה לכולם. תודה רבה, אגר. את רוצה רק להוריד את השיתוף, ואנחנו נוכל לעבור. אוקיי. אז תוך כדי הדברים, שמתי בצ'אט גם לינק למחירת הספר, למי שמעוניין, אפשר לגשת. אז כמו שאגר אמרה, אנחנו עוברים עכשיו לחלק העיקרי של הערב, שגם הוא יחולק לשניים. בחלק הראשון אנחנו נשמע הרצאות קצרות, מחלק ממחברי המאמרים בספר, שכל אחד מהם מתייחס למאמר שלו או שלה בספר, ובחלק השני אנחנו נערוך שולחן עגול, שיח שולחן עגול, בעריכה של פרופסור גדיה.
אז ראשון הדוברים, אני מתכבדת להזמין את דוקטור יובל בנזימן, שהוא מרצה בכיר בתוכנית לחקר סכסוכים ניהולם וישובם באוניברסיטה העברית בירושלים. דוקטור בנזימן מחזיק בדוכן על שם גוט דרייפוס, אני מקווה שהגיתי את זה נכון, לחקר סכסוכים באוניברסיטה העברית. בין מחקריו בוחנים סכסוכים ממגוון דיסציפלינות ונקודות מבט. ובתקופת הקורונה הוא פרסם מאמרים על אופן עיצוב השיח של ראשי ארצות הברית ובריטניה בנוגע לפנדמיה. במאמר בקובץ אתנוגרפיה בעולה הוא עוסק באופן בו עיצב ראש ממשלת ישראל את השיח בנאומיו, וזה גם שם המאמר שלו, מאוחדים במלחמה נגד העולם והקורונה, שיח ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו בהצהרות תקשורת. דוקטור בנזימן, בבקשה. תודה רבה, וגם תודה רבה, הזדמנות טובה להגיד תודה רבה גם להוצאה וגם לאורחים ולכולם. אני אכן קראתי את הספר, ספר דעתי גם נורא מעניין, וגם נדמה לי שזה תפקיד האקדמיה הוא לא רק לחקור בדיעבד אלא גם תוך כדי, ולכן זה כל כך חשוב. אני יכול לשתף מסך? זה אפשרי אצלי? כן, כן, בהחלט, פתוח לך. טוב, אתם רואים? רואים, רק תעבור לתצוגה מלאה. תצוגה מלאה. יפה. טוב, אני, מי שדיב, גם הדברות לפניי תיארו אותה, באמת את המצב הזה שהיינו באיזה סוג של בועה בזמן הקורונה, כשאנחנו מסכים על זה בדיעבד, זה נראה אולי קצת עבר מאוד רחוק, אבל אני רוצה להחזיר אתכם. אני חקרתי את המחקר הזה שמתפרסם כאן בספר, הוא על השיח שייצר ראש הממשלה בנימין נתניהו בתקופה ההיא, אז אני אחזיר אתכם רגע, למרות שאני איכשהו משער שאתם בטח זוכרים מה היה. אנחנו היינו במצב שבו כולנו או שהיינו בבית כי היינו חייבים להיות בבית, כי היה אסור לצאת חלק מהזמן, וגם כשהיה מותר לצאת אנחנו מאוד פחדנו לצאת, ובעצם היינו קצת קהל שבוי, אף אחד לא הכריח אותנו לשבת מול הטלוויזיה, אבל לא היה הרבה מה לעשות חוץ מזה לתקופות מסוימות. ובתקופה ההיא, אני מזכיר לכם, ראש הממשלה בנימין נתניהו החל לשאת הצהרות לתקשורת באופן די תכוף, וגם הצהרות די ארוכות. אז אני בדקתי את ההצהרות שלו בגל הראשון והשני, היו לו 34 הצהרות כאלה, כל אחת מהן הממוצע היה 22 דקות, מתוך ה-22 דקות האלה ראש הממשלה דיבר בערך 13 דקות. הנתונים האלה הם לא כך חשובים, הם טכניים, אבל מה שאני מנסה להגיד, הרבה מאוד זמן שיושבים מול הטלוויזיה, ראינו את ראש הממשלה מדבר ומסביר לנו מה זה הקורונה, עם מה אנחנו מתמודדים ומה קורה פה. בגל הראשון הוא יותר הצהיר והיה פחות מסיבות עיתונאים, חלק מהזמן הוא היה לבד, חלק מהזמן היה עם עוד אנשים, פחות חשוב. לענייננו, מה שחשוב זה שהציבור הישראלי היה מאוד חשוף לאופן שבו רצה ראש הממשלה נתניהו למסגר עבורו את השיח. אז לפני שאני אומר איך אני חושב שהוא מסגר אותו, או מה מצאתי במחקר, אני רק בכמה מילים אני אגיד, התחום מחקר הזה של מסגור, הוא מנסה להבין איך מספרים לנו את הסיפור של מה שקורה. יש המון שיח על מה האמת ומה שקר, מה נכון ומה לא, מה פייק ניוז ומה אמיתי, ויש תחום מחקר שלם שאומר, אולי ננסה להתמקד לא במה נכון ומה לא נכון, אלא איך מספרים לנו את הסיפור. ובמסגרת של איך מספרים לנו את הסיפור, אפשר להיכנס לשאול המון שאלות, איזה עולם מושגים משתמשים, מה הטרמינולוגיה, מה אנחנו מדגישים ומה אנחנו מתעלמים, איך אנחנו בוחרים, באיזה מדיום אנחנו עושים את זה, ועוד המון שאלות כאלה. אני, כיוון שכמו אגר אמרה קודם שעשינו את זה תוך כדי, כיוון שהיינו שובים בבית, וככה אני, פתאום עניין אותי לעשות מחקר שהוא יותר סיסטמטי, לראות מה סוג המסגור שנתניהו מציע לציבור בישראל. אני רק אומר שעשית את זה גם מתוך הכרה בשתי נקודות חשובות מתוך המחקר על מסגור. האחת היא שהאופן שבו הסיפור מסופר זה לא רק משפיע על תפיסת עולם, אלא זה בסופו של דבר גם מניע לפעולה, כי האופן שבו מספרים לנו את הסיפור בסופו של דבר גם גורם לנו להתנהג באופן מסוים. אז אני לא ראיתי בזה רק הצהרות שמעניין לראות מה היה השיח, אלא הנחתי שסוג השיח שראש הממשלה מייצר גם מוביל אותנו לפעולה מסוימת.
והדבר השני זה שמחקרים בתחום המסגור מדברים הרבה מאוד על התפקיד של המנהיגים בעיצוב השיח. עכשיו, לא רק מנהיגים מעצבים עבורנו את מה שאנחנו חושבים על המציאות, גם העיתונות עושה את זה, וגם סלבס עושים את זה, וגם מחאות חברתיות עושות את זה, אבל למנהיגים יש תפקיד מאוד מרכזי, וכשהמנהיג מדבר הרבה למול הקהל שלו, והרבה פעמים בלי שאלות, אז ההשפעה היא מאוד גדולה. אז כאמור, לקחתי את כל ההצהרות של ראש הממשלה, ושמעתי אותם, וראיתי אותם, ותמללתי אותם, בזמן הקצר שיש לנו, אני אנסה לומר, אני מצאתי שיש שלוש תמות מרכזיות שסביבן נע הסיפור שנתניהו סיפר לעם ישראל, לחברה הישראלית, על מה קורה, מה אנחנו חווים פה בזמן הקורונה. הדבר הראשון הוא שהוא סיפר את הסיפור כאילו זה מלחמה של ישראל נגד העולם, למרות שכמובן אנחנו מלחמים נגד הקורונה, לא נגד העולם, אבל מרכיב מאוד מרכזי היה של ישראל נגד העולם, תכף אני אציג הרבה יותר ציטוטים, אבל ציטוט אחד, אנחנו מנסים כל הזמן להקדים את המחלה, ולהקדים גם את העולם. כאילו שנכון שאנחנו צריכים להתמודד עם הקורונה, אבל אנחנו גם צריכים להתמודד עם זה שאנחנו רוצים להיות הכי טובים בזה. הדבר השני שהיה מאוד בולט בשיח שלו, זה שהוא בחר שיח של מלחמה. יכל לקחת מעולם הרפואה או מעולם הספורט, בפוליטיקה האמריקאית זה מאוד מקובל, יכל לקחת מכל מיני עולמות, הוא בחר הרבה מאוד להתמקד בשיח המלחמה, דוגמה אחת, נצח את המגפה, זה מה שעשינו בכל מלחמות ישראל, וזה מה שעשינו גם בגל הראשון. כפי שאתם מבינים, יש פה משהו קצת מוזר, אם כל כך ניצחנו בגל הראשון, איך יש גל שני, אבל זה סוג השיח. והדבר השלישי, שהוא דיבר הרבה מאוד על ערבות הדדית, זה אגב הפיין הרבה מנהיגים בעולם, חלק מהדברים האלה בכל מקרה הפיינו אותם, אבל העניין של ערבות הדדית, כיוון שצריך לשמור אחד על השני, וצריך לשמור מרחק, היה הרבה מאוד שיח של ערבות הדדית, אבל אצל נתניהו הערבות ההדדית הזאת הייתה קשורה מאוד בהקשרים יהודיים. זה מאוד הגיוני, כי חלק גדול מהציבור שלך הוא יהודי, בוודאי שאם אתה לפני חג הפסח, אז להגיד עברנו את פרעה, גם נעבור גם את זה, זה מאוד הגיוני ומאוד מתבקש. בהקשר של הקורונה, כש-25% מהאוכלוסייה הם לא יהודים, ואתה מבקש מהם ערבות הדדית, אבל מייצר שיח שהוא מאוד יהודי, זה גם יוצר לא מעט בעיות. במיוחד אם אנחנו זוכרים שהיו שתי קבוצות אוכלוסייה עיקריות שנטען כלפיהם, אני לא אומר אם זה נכון, נטען כלפיהם שהן מפרות הקורונה הכללים הגדולות, וזה החרדים והערבים, אני שוב לא נכנס לשאלה אם זה נכון או לא, אני אומר זאת הייתה השאלה, אז כשאתה מייצר שיח שהוא מאוד מושתת על אלמנטים יהודיים, אולי לחרדים אתה מדבר אם הם שומעים את ההצעות שלך, לערבים אתה בוודאי לא מדבר. אני אסקור בקצרה איך נראה כל דבר כזה, ונסה להגיד גם מה זה בעצם, אני חושב, מאפשר לראש ממשלה כשהוא מדבר ככה. אז קודם כל, ישראל נגד העולם, נתניהו תיאר את זה כמגפה עולמית, חוצת גבולות מהמסוכנות שהיו, תיאר את זה כמשהו שכולנו בסירה אחת, וכולנו נמצאים עם כולם. זאת אומרת, תחילת השיח הזה הוא לגמרי אנחנו יחד עם כל העולם. אלא שלאט לאט נתניהו גם אמר, זה נכון שאנחנו עם כל העולם, אבל שתדעו שכל העולם, כשאני מדבר עם כל העולם, כי כולנו בסירה אחת, הם כולם מסתכלים עלינו ואומרים לנו כמה אנחנו טובים. ועם רשימה אינסופית, אני מביא פה קצת, ולא זה, איך כולם בעצם מדברים איתו ואומרים לו, תשמע, נכון שאנחנו כולנו בסירה אחת, ואנחנו לומדים ממכם כי אתם הרבה יותר טובים. אלמנט של זה, זה גם בזה שהוא גילה המון אמפתיה למה שקורה במקומות אחרים בעולם, אבל דרך זה הוא גם מראה כמה אחרים נכשלים ואנחנו מצליחים, תיאורים של פרטי פרטים של כמה הרוגים וכמה חולים יש בכל מיני מקומות, יכול להיות שזה אמפתיה נטו, אני חושב שזה גם כדי להגיד, תראו, המצב אצלנו הוא הרבה יותר טוב. וההמשך של זה זה שהוא גם עשה השוואות ישירות בינינו לבין מה קורה בעולם. זאת אומרת, אנחנו בסירה אחת, אבל אצלנו יש יותר בדיקות, אצלנו יש פחות נבדקים, וכן הלאה, כשהוא שינה כל פעם את המשהו משווה לאור מה שבישראל המצב יותר טוב. כלומר, בגל הראשון היה לנו יותר מספר בדיקות, אז זה מה שהוא השווה. בגל השני לא היה לנו מספיק בדיקות, אבל היו לנו פחות חולים קשה, אז כל פעם הוא יצר את ההשוואה כדי לספר סיפור של איך אנחנו יותר טובים מכולם. וכאמור, אמרתי קודם, הסיפור שהוא סיפר זה שאיך אנחנו מצליחים מול המחלה, אבל גם נגד העולם. כשהוא טוען שבזה אנחנו, יש פה הצלחה מאוד מאוד גדולה. מה סוג השיח, החלק הראשון מייצר? קודם כל הוא מייצר אצל הקהל הישראלי גאווה לאומית, תחושה של אחדות ושל סיפור הצלחה, כי אנחנו יותר טובים מכולם. דבר שני, הוא מתיק את השיח
מביקורת פנימית על ישראל למשהו שהוא כלל עולמי. אני מזכיר לכם שהייתה הרבה מאוד ביקורת על איך שהוא מתנהל, על כמה בדיקות יש, על אם הצעדים נכונים וזה, כשזה סיפור כלל עולמי אז אנחנו כמו כולם, אבל אנחנו כאמור יותר טובים, והוא גם בכך מייצר שיח שמפחית את הביקורת כלפיו, כי זה חלק מכל העולם, וכאמור אנחנו הרבה יותר טובים. זה החלק הראשון. אני סליחה שאני רץ, אני יודע, יש לי עוד 3 דקות בערך, אז אני עושה את זה נורא מהר. החלק השני בשיח שלו היה שיח מלחמה. עכשיו פה נתניהו מצא את עצמו במין מצב דואלי, כי מצד אחד, מהרגע הראשון, ראש הממשלה אמר, זה לא זבנג וגמרנו, אנחנו לא ננצח, עד שלא יהיה חיסון לא ננצח. ומצד שני, הוא כל הזמן אמר, אנחנו ננצחים, אנחנו ננצחים, אנחנו ננצחים. זה קשור מאוד בסוגי המלחמה, אם יהיה לנו זמן אחרי זה אני אדבר, אני חושב שזה נורא קשור לסוגי המלחמות שישראל נלחמת ב-40 שנה האחרונות, שהיא גם לא מנצחת בהם, ואז אתה יכול לייצר שיח שאתה אומר אנחנו נורא מצליחים ובעצם אנחנו אף פעם לא מנצחים, אבל אולי נשאיר את זה לאחר כך. אני רק אומר, השיח מלחמה שהוא ייצר, הוא הגדיר את הפנדמיה כאויב, הוא ביקש ממשלת אחדות כמו בששת הימים, אנחנו נאבקים במלחמה עם חרב תנונקות באמצעים מיוחדים, הכל היה מאוד מאוד צבאי, חלק מהאזכורים מאוד אינטואיטיביים להתקדם תוך כדי תנועה כמו בצבא, בקרב בלימה נגד הקורונה וכן הלאה, חלק מהם לגמרי אזכורים של הצבא בכוח, הרבה פחות אינטואיטיביים. פעם היו שואלים אותי כשהייתי בצבא, תגיד אתה סבון? אז היום אני אומר כן, כולנו סבונים. שום קשר, איכשהו להכניס את הצבא בכל מיני מקומות כחלק מהשיח הזה, מאוד הגיוני כשאתה מדבר על חברה, שוב, ישראלית שמשרת בצבא, פחות לחברה שפחות מתחברת לדברים האלה, או אזכור של החיוויוני ודברים דומים. מה זה מייצר? אני חושב שסוג כזה של שיח מכין את החברה, את החברה לזה שיהיו נפגעים, שיהיו קורבנות, שיהיו ימים קשים, ומצד שני גם מייצר איזה אור בקצה המנהרה. ויכולת ומוכנות לזה שיהיו מגבלות, כי במלחמה קשה וזה, אבל גם איזשהו עתיד יותר טוב ואופטימי. נעמי, כמה זמן יש לי עוד? דקה. זה היה שיח המלחמה. אני אגע רק בדבר האחרון של ערבות הדדית יהודית, אז השיח היה, הדרך היחידה להתנהל מול הקורונה היא גילוי ערבות הדדית, אין הבדל, אמר את זה כמה פעמים, אין הבדל, לא, המגפה לא רואה חרדי או חילוני, ערבי או יהודי, כולנו אותו דבר, כל מיני מליצות, אנחנו בבידוד אבל לא בבידוד וכן הלאה, אבל כאמור, הזדקקות מאוד מאוד ברורה לעולם התוכן היהודי, לתקופת בין המצרים, לפרעו, למה שעברנו וכן הלאה, אפילו אמירות, הרבה, כמו הרבה חברות, הרבה עמים עוברים את זה, אבל אנחנו יודעים את זה הרבה יותר, כי אנחנו חווינו גם מלחמות כאלה. בגל השני זה כבר הפך להיות זה שהאחדות הזאת היא כבר גם מנוצלת נגד האופוזיציה, והשמה של ראשי האופוזיציה בזה, זאת אומרת, זה אחדות, אבל מסוג מאוד מסוים. והסוג מסגור השלישי הזה, אני חושב שהוא גם מייצר את הגאווה הלאומית יהודית הזאת, גם נותן כוח לחברה, יהיה אפשר לנצח דרך זה. תחושה של העם הנבחר, כי גם אנחנו יותר מצליחים ויותר טובים מכולם, אבל כאמור, במקביל, הדרה של כל הלא יהודים, מתוך השיח של הערבות ההדדית, אתה בעצם לוקח רבע מהאוכלוסייה, ואתה אומר, הם לא חלק מאיתנו, וזה יוצר סיטואציה מאוד בעייתית. עכשיו, אני רק אסכם במילה אחת, אני אומר, קשה להסתכל על כל אחד מהם בבידוד, זה איזשהו סיפור שלם, ובסיפור השלם הזה, נתניהו מסגר שיח שאני חושב שתפס מאוד מאוד חזק, ולכן זה גם בעיניי חשוב בדיעבד, עשיתי את המחקר הזה עליו, אבל אני חושב שזה השיח שהתקבע בחברה הישראלית, והוא מאוד הצליח בזה, שיח שאומר, זה באמת משהו כלל עולמי, אבל אנחנו יותר טובים מאחרים, ואנחנו יותר מצליחים מאחרים, וזה כמו מלחמה, ונכון שאנחנו לא מנצחים משום מלחמה, אבל יש לנו תקווה, וזה אפשר לעשות מגבלות הרבה יותר ממקומות אחרים בעולם. טוב, נפסיק פה, ואם יהיה זמן אחרי זה, תודה רבה. תודה רבה רבה יובל, זה ממש מעניין. אם תעצור את השיתוף שלך, אז נוכל לעבור אליו. כן, רגע, אני כבר לא זוכר איך עוצרים את השיתוף. למעלה אמור להיות לך... סטופ שלי, מעולה. אוקיי, אז את ההרצאה הבאה שלנו אנחנו נשמע על ידי שתי חוקרות. הראשונה היא דוקטור אושרת ססוני ברלב, שהיא מרצה וחוקרת שמשלבת בין 3 תחומי מחקר, תקשורת המונים, בריאות וזיכרון קולקטיבי. היא חוקרת ייצוגים של מחלות ומגפות בתרבות הפופולרית, בחדשות ובאמנות, ובוחנת את התפיסות החברתיות המועברות בתוצרים אלה. בנוסף,
היא גם מרצה במכללה האקדמית עמק ישראל ובאוניברסיטה הפתוחה. החוקרת השנייה היא דוקטור רות אבידר, שהיא מרצה בכירה בחוג לתקשורת ובחוג למנהל מערכות בריאות במכללת עמק ישראל. היא משמשת כראש מסלול תקשורת שיווקית, והמחקרים שלה עוסקים ביחסי ציבור ותקשורת שיווקית, רשתות חברתיות וטכנולוגיות תקשורת חדישות, דיאלוג, תגובתיות ואינטראקטיביות, וגם חוויית הלקוח וחוויית המטופל. שם המאמר אותו כתבו ביחד הוא ושבו הורים לגבולם, שייכות וסולידריות אל מול הדרה וחרדה בסיקור התקשורתי של ספינת הקורונה. בבקשה. אוקיי, אז תודה רבה. היות שאנחנו מציגות ביחד, אז אושרת בעצם היא זאת שתשתף את המצגת. יופי, ואני רואה שאז אפשר, שרואים אותי בכל זאת, כי רציתי להגיד לכם שאם תשמעו אותי ברקע בלי לראות אותי, זה בגלל שהמצגת אצל אושרת, אבל אני רואה שזה מסתדר. אז אנחנו נראה את שתיכן עכשיו לראות כל המצגת. מעולה. אז קודם כל, תודה רבה לכל מי שטרח וערך והפיק וארגן את כל הפרויקט היפה הזה. בהחלט עכשיו כשחושבים על זה, אז זה מין סוג של אלבום כזה, אלבום זיכרונות של מה חווינו ומה עברנו. כאשר זה לא היה כל כך מזמן, אבל זה בהחלט, זאת הייתה תקופה יוצאת דופן, כמו שנאמר כאן. ואני מאוד שמחה שאנחנו מציגות אחרי דוקטור יובל בן זימן, כי הדברים שלנו מאוד מתחברים למה שיובל אמר. אז אנחנו מדברות על ספינת הקורונה. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, בפברואר 2020 התחלנו לקבל חדשות על כך שהטילו סגר על ספינת נוסעים בשם דיימונד פרינסס ביפן. סיפרו בחדשות שיש על הסיפון מספר חולים במחלה מסתורית שנקראת קורונה או COVID-19, ואנחנו כישראלים ידענו שכבר מסוף 2019 שמסתובב איזשהו נגיף מוזר בסין, אבל עדיין לא היה אף מקרה קורונה בישראל, שזאת נקודה מאוד מאוד חשובה. ואז ברגע שהחדשות התחילו לדבר על המקרה, התברר שעל הסיפון נמצאים 15 ישראלים בין הנושאים. מאותו רגע התקשורת הישראלית התחילה לדווח באופן שוטף על הפרשייה, ובעצם הדעות בישראל, אפשר היה להגיד באופן כללי, נחלקו לשניים, כאלה שאמרו חייבים מיד לקחת את הנושאים האלה ולהחזיר אותם הביתה, לעזור להם, והיו כאלה שאמרו מה פתאום תשאירו אותם שם כי הם ידביקו אותנו, אין עוד קורונה בישראל. אז המחקר שלנו בעצם בדק את המסגור החדשותי של פרשת ספינת הקורונה בחדשות לעומת הטוקבקים, לעומת התגובות של הקהל לפרשה, כאשר הרקע התיאורטי שבו השתמשנו זה תיאוריית המסגור, בדומה למה שיובל הסביר, אז לא נחזור על ההסבר של התיאוריה, אבל גם התמקדנו באתוסים ונרטיבים בתרבות הישראלית, בעיקר באתוס הסולידריות. כולנו גדלנו על האתוס של הסולידריות, וכל ישראל ערבים זה לזה, ואנחנו אחים לעת צרה, ואנחנו עוזרים אחד לשני. אגב, ראינו שגם ביבי השתמש בזה באחת הדוגמאות שיובל הזכיר. ואם חושבים על פדיון שבועים והמקרה של גלעד שליט, אנחנו מאוד בתוך העניין של האתוס הסולידריות, אבל בעשור האחרון יותר ויותר חוקרים מדברים על כך שהאתוס הזה הולך ומתפורר. אתם זוכרים בוודאי את נאום השבטים של הנשיא רובי ריבלין, הרבה פוליטיקאים דיברו על הסולידריות שמתפוררת, החוקרים דיברו על כך, אני זוכרת עוד את יוסי שריד מדבר על זה. אז זה הרקע התיאורטי שבו השתמשנו. שיטת המחקר שלנו הייתה ניתוח תוכן איכותני של שני סוגי דאטה. הראשון זה כתבות חדשותיות מאתרי חדשות מקוונים שעסקו בפרשת ספינת הקורונה. למעשה לקחנו את כל הכתבות שהתפרסמו מתחילת הפרשה ועד סופה בחדשות 12 ובוויינט. סך הכל היו לנו 47 כתבות חדשותיות. והקורפוס השני היה ניתוח תוכן של כל התגובות לכתבות האלה, הטוקבקים, כאשר דגמנו 342 תגוביות מתוך כ-3,000 שהיו. השיטה שלנו הייתה לקחת כל פעם את התגובה הראשונה ואחר כך את החמישית ולקפוץ כל 5 תגובות, כאשר לא היו לפחות 5 תגובות, לקחנו את הראשונה מתוך כל
טוקבק כזה. אז סך הכל היו לנו 112 תגוביות מחדשות 12 ו-230 תגוביות מוויינט. עכשיו, למעשה אנחנו רואים שמתוך ניתוח הכתבות והתגוביות, עולים לנו למעשה שתי תמות מרכזיות שחושפות לנו קונפליקט בין שני אתוסים מרכזיים. הראשון, התמה הראשונה, ושבו הורים לגבולם, הדרישה להחזיר את הישראלים לנצורים הביתה, והדבר השני שיש לנו זה על נהנתנות משלמים ולעיתים הרבה שישארו שם ולא יסכנו אותנו. הדרה וחרדה ישראלית. בואו ניכנס לזה קצת יותר לעומק. האתוס הראשון, למעשה אנחנו רואים אותו בנוסח, אתם רואים בכותרת, ושבו הורים לגבולם. זה איזושהי פרפרזה על ושבו בנים לגבולם. והתמה הזו כוללת באמת דרישה מממשלת ישראל והציבור הישראלי לגלות סולידריות חברתית כלל לאומית, ולשחרר את הנוסעים הישראלים שנמצאים על הספינה בהסגר ביפן ולהחזיר אותם ארצה. הדרישה הזאת ניכרת בעיקר בסיקור התקשורתי, יש ממש מעט תגוביות שאנחנו נראה את זה, שזה באמת על, ממש על יד אחת. למעשה הנושאים מוצגים כקורבנות הפרשה, אזרחים תמימים שיצאו לשייט מענה, פתאום מצאו את עצמם בהסגר, בספינה תחת איום הדבקה באמת, בווירוס חדש ולא מוכר. הסיקור התקשורתי מאוד מדגיש את סכנת החיים שבה הנושאים האלה נמצאים, וזאת בהתאם לעלייה היומית ברמת התחלואה בקורונה בספינה. למשל, אנחנו יכולים לראות את זה כבר באמת די בהתחלה, כאשר בני משפחות הנושאים פרסמו מכתב פתוח לממשלת ישראל. זה פורסם ממש כלשונו באמצעי התקשורת. אתם יכולים לראות למשל, ושבו הורים לגבולם, אותה פרפרזה, ומיד האתוס הזה נוכח, עם ישראל ערבים זה לזה בעת הזו. עכשיו, סכנת החיים אפשר לראות למשל, כשבעצם זה לא בידוד, מערכות האינסטלציה, החשמל וכן הלאה, גורמים לכך שבעצם גם הבריאים חשופים יום יום לנשאים רבים. עכשיו, השפה שמשמשת את הסיקור התקשורתי לתיאור המקרה, ממחישה באמת את סכנת החיים לנושאים שעלולים להידבק בנגיף החדש. למשל, זאת מדגרה, בכל יום יוצאים מפה עוד ועוד חולים. אנחנו רואים צירופים כמו זעקת המשפחות. אנחנו רואים גם למשל שימוש במילה נצורים. משפחות הנצורים זוהמות גם על שאיש לא התקן אותם, בכך שנוסעת שלישית נדבקה בנגיף. זאת אומרת, יש לנו כאן איזושהי קונוטציה למצור שמוטל על ידי אויב, וכל זה בעצם מסמן לנו את הנושאים הישראלים על הספינה בתור קורבנות. והאויב זה גם הקורונה, אבל זה בעצם ממשלת ישראל וממשלת יפן שלא משחררות אותם הביתה. עכשיו, בני משפחות הנושאים באמת משתמשים באתוס הסולידריות הזו, ומדגישים שמדובר בנושאים שהם חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית, הם השתתפו במלחמות ישראל, ולכן, לפי האתוס הזה, באמת חלה חובה מוסרית על אזרחי ישראל והממשלה להציל אותם. עכשיו, מבחינת התגוביות, הטוקבקים, אנחנו רואים שיש ממש מעט כאלו שמאמצים את זה, למשל, מדינת ישראל דואגת לכל אזרחיה בארץ ובעולם, אתם רואים, אסור להפקיר אותם באונייה, או למשל, פשוט חוצפה, צריך כבר עכשיו לשלוח בשבילם חילוץ או להביא אותם לארץ. אז זה ככה התמה הראשונה. התמה השנייה, אבל, היא ממש הפוכה, מנוגדת. אנחנו רואים על נהנתנות משלמים ולעיתים הרבה שישארו שם ולא יסכנו אותנו. זה בעצם דרישה מהנושאים, המשפחות וגם מממשלת ישראל לגלות סולידריות שהיא דווקא חברתית בריאותית. כאן יש דרישה ציבורית להשאיר על האונייה את הנושאים הישראלים שנחשפו לנגיף. והדרישה הזאת כאמור באמת מופיעה בתגוביות. בסיקור התקשורתי אנחנו לא רואים את זה. וזה נובע מתוך החשש הבריאותי לגבי הבאת הנגיף לישראל, כי כאמור, עוד לא היה לנו קורונה בזמן הזה, ואז החשש שבאמת האוכלוסייה הישראלית תדבק כתוצאה מכך. כלומר, אנחנו רואים כאן שלמעשה האוכלוסייה הישראלית היא קורבן פוטנציאלי לעומת הנושאים בתמה הקודמת שהם הקורבן הממשי. למשל, תגובית באמת אחת הראשונות, כבר אתם רואים בחמישה בפברואר, תשאירו אותם שם, שלא יביאו אותם לפה, הם יחזרו לארץ ב-14 יום, הם ידביקו חצי מדינה. ככל שבאמת הפרשה הזאת מתגלגלת, אנחנו רואים שהמגיבים מסמנים את הנושאים שמעוניינים לחזור הביתה, כאויבים, אויבים שמסכנים את חייהם של כל אזרחי המדינה, ולא חושבים על זולתם, לא חושבים על אחריותם בפרשה.
כלומר, יש לנו כאן בעצם איזשהו היפוך של ערבים, של האתוס הזה, של כל ישראל ערבים זה לזה, לעומת התמה הקודמת. זאת אומרת, כאן אנחנו רואים שהנושאים הם אלה שנדרשים לערוב לבריאותם של אזרחי המדינה. עכשיו, המגיבים באמת לא חוסכים בכינויי גנאי לנושאים, למשל, חבורה של דבילים אגואיסטיים שחושבים שזה משחק, אנחנו רואים גם השתלחות בפוליטיקאים, קץ, חתיכת דביל, מי מביא חולה קורונה לארץ מרצון, הם לא נדבקו בגלל שהם ישראלים, אין אחריות ציבורית כלפיהם. התגובית הזאת, ואגב, יש הרבה תגוביות בסגנון הזה, הן גם מספקות איזשהו הסבר חלופי לעניין הערבות ההדדית הישראלית, כי לפי התגובה הזאת, אנחנו צריכים לערוב זה לזה רק כאשר הסיבה לסכנת החיים נעוצה ביותו אדם, אזרח ישראלי, בשליחות מדינית על אדמה של מדינה זרה. המגיבים מדגישים שהנושאים האלה הם אנשים פרטיים שיצאו לשייט על חשבונם ולא נמצאים בתפקיד מדיני או באיזושהי שליחות. ולכן לא צריך להציל אותם, כאילו הם עשו את זה על דעת עצמם. בנוסף, הרבה מגיבים רואים את זה באמת בתור עונש, רואים את המחלה הזאת בתור עונש על אותה נהנתנות. יש מגיבים אגב שטוענים שזה קרה בגלל אי שמירת כשרות, ויש מגיבים אחרים שלמעשה מבטאים את המחלוקת הפוליטית שקיימת בין הימין והשמאל בחברה הישראלית, ואנחנו עוד הפעם אנחנו נמצאים בתקופה שהיא לפני הבחירות לכנסת ה-23 במרץ 2020. היו מגיבים שטענו שכל הפרשה הזאת והצורך להביא אותם לישראל זה בשביל השגת קולות פוליטיים. למשל, אם לא נדבקה בישראל, למה הבאתם אותם? הכל שיקולים פוליטיים של ליצמן וביבי להראות כמה ישראלים ערבים זה לזה. זאת אומרת, אנחנו ממש יכולים לראות את האתוס הזה ככה מאוד מאוד נוכח. אז אם באמת אני מסכמת, פרשת ספינת הקורונה באמת מהווה לנו איזשהו מקרה בוחן שחוקר בו זמנית גם את המסגור של הסיקור התקשורתי, החדשותי, וגם אנחנו רואים את המסגור בתגובות המקוונות, ואנחנו יכולים לראות כאן איזושהי המחשה איך אנשים יחידים יכולים להשתמש בתגובות המקוונות כדי למסגר באמת באופן מנוגד את מה שהתקשורת המרכזית אומרת בעיתות של משברי בריאות. אבל בעיקר אנחנו יכולות לראות כאן באמת חשיפה של פרשנות שונה למושג הסולידריות על ידי חלקים שונים של הציבור הישראלי. תודה רבה. יישר כוח גם על העמידה המרשימה בזמנים. שנייה, אני רק אמצא את עצמי. הדוברת הבאה שלנו היא דוקטור שירלי ברלב, שהיא ראש המרכז לחקר המידע בבריאות על שם דרור אלוני, וראש המחלקה של הנדסת תעשייה וניהול במרכז האקדמי רובין. דוקטור ברלב עוסקת בהשפעות ההדדיות של טכנולוגיה, חברה ומדע, באופן שבו ההשפעות הללו מעצבות מרחבי טיפול חדשים. לאחרונה היא עסקה באופן שבו מושגים חדשים של סיכון, סכנה וסיכוי מגדירים מחדש מושגים של בריאות וחולי, זכויות וחובות אזרחיות. שם המאמר שכתבה דוקטור ברלב בספר שלנו הוא מלוניות הקורונה, לידתם של מרחבים הטרוטרופים בחסות הרפואה הדיגיטלית. דוקטור ברלב, בבקשה. כן, תודה רבה. אני רק רוצה אשר פה לא עוד דקה. האם רואים עכשיו את המצגת? כן, אבל אנחנו עדיין רואים את זה בדיספליי סטינג של ההערות. אז אולי תשני למעלה בדיספליי סטינג. רגע. נראה את זה עוד פעם. מצוין, הבמה שלך. כן, עוד דקה. יופי, נהדר. עכשיו בסדר, רואים? נפלא. אז קודם כל אני כן רוצה להתייחס להרצאה שקדמה לי ולומר שנושא של איך ממסגרים קורבנות והתקרבנות, קודם כל נושא מרתק ואתם באמת הצגתם אותו בצורה מעניינת ובהירה מאוד, הוא יחזור גם בהרצאה שלי, אז אני ממש מודה לכן, נתתם לי הרבה נקודות ככה למחשבה.
אני רוצה כמובן להודות לכולם על ההזדמנות שניתנה לי להציג פה, לאורחי הסופה, ולכל מי שאכפת לו לשמוע. אז אני רוצה לדבר באמת על מלוניות הקורונה, ולהתחיל בלספר את סיפורה של אורנה. שום דבר לא הכין את אורנה לעתיד לקרות. כך היא מתחילה את סיפורה. אני מראשוני החולים בארץ, יש לי מספר, 230. הלם. מה שעשו לי זה די הלם. אורנה חזרה לארץ לאחר חופשת סקי מהנה באוסטריה. כאזרחית ממושמעת היא בודדה עצמה בביתה. בערב החלו להופיע סימפטומים ראשונים, חום, צמרמורות וקור. היא חשה שמשהו לא בסדר והתקשרה למדה. כשמדה הגיעו נאמר לה שעליה לארוז מזוודה ולהתפנות לבית החולים להשפוז. אמרו לי שתוך חצי שעה יבוא אמבולנס לפנות אותי. הפכתי עולמות כדי שלא יוציאו אותי מהבית. את מי לא הפעלתי? התקשרתי לכל העולם וכולם דיברו איתי ואימו עליי שאם אני לא יוצאת ישלחו לי משטרה. עדיין לא היו מלוניות אז, פינו אותי לבית החולים. נכנסתי למחלקה הסגורה ושם הושפזתי לבד לגמרי. אף אחד לא התקרב אליי, לא רופאים ולא אחיות, אפילו לא החולים האחרים במחלקה, כי חששו ממוטציות של הווירוס. נמנעו מכל מגע איתי. אחרי כמה ימים העבירו אותי למלונית ולא רציתי. לא רציתי, לא רציתי. התעקשתי להישאר בבית החולים או להשתחרר הביתה. כי ידעתי שבמלוניות אין בדיקות. התחננתי שישחררו אותי הביתה. אני כבר 16 ימים באשפוז. אני מרגישה טוב, אין לי תסמינים. התחננתי שישחררו אותי הביתה. אבל אמרו לי, הבדיקות מראות שאת חולה. במלונית קיבלו אותי חיילים מפיקוד העורף. הם ממוגנים ושומרים על מרחק. אף אחד לא מתקרב אליך. אורנה שעתה 16 ימים נוספים במלונית. וכך היא מסכמת את החוויה. מנתקים אותך מהחיים. את חוזרת מחול ואומרים לך שלום גברת. את באשפוז כפוי. למי מתייחסים ככה? רק לאסירים ולחולי נפש. את מתנתקת מהחיים כי מחליטים לנתק אותך מהחיים, וזהו, את כבר לא אדון לעצמך. קולעים אותך ואת לא מחליטה על עצמך. זהו, את רכוש של המדינה. והכי נורא הוא שהרגשתי טוב. לא היו לי תסמינים ואמרתי להם. אבל הם אמרו, הבדיקה מראה אחרת. רונית, פסיכולוגית במקצועה, מעידה על המצב הרגשי של השוהים במלוניות ההחלמה. היא אומרת כך, אני נתקלתי בהרבה פוסט-טראומות, וחלק מהן על טריגר רפואי. יש הרבה טריגרים רפואיים שם, כי את חייבת למדוד את עצמך פעמיים ביום. כולנו קיבלנו ערכות כאלו של מד סטורציה ומד דופק. האחות הייתה אמורה להתקשר פעם ביום. זה העצים את החרדות. אנשים גם ככה היו בחרדה ועסוקים בגוף. זה הטריף אותם. כל מדד הקפיץ אותם בהיסטריה. אולי חליתי שוב, וגם אנשים שהרגישו טוב חשבו שבריאותם מידרדרת. כל התנשפות הכניסה אותם לחרדה איומה. עבור אחרים שהיו מונשמים ומורדמים, זה היה המשך של חרדת מוות כזו, שהם באו איתה למלונית. יש כמה אנשים שסיפרו לי שהם כתבו צוואות. גם אין איזו נקודה שבה את יכולה לומר שיצאת מכלל סכנה. היו גם פוסט טראומות שהתפרצו ללא קשר ישיר למחלה. היה אחד שתיאר טראומה שלו מהצבא. הוא אמר שביום יום הוא מסתדר כי הוא עסוק ועובד, אבל כשהוא סגור בחדר לבד הוא מתחרפן. הוא רצה להתאבד וסירב לצאת מהחדר. לאור המתואר ברעיונות, ארצה לדון בהיווצרותם של מרחבי טיפול הטרוטופים. אני אטען שמלוניות ההחלמה והבידוד יצרו מרחב כלאיים, ספק טיפולי, ספק כליאתי. המלון, שהוא אתר תיירותי בדרך כלל, ואחר כך גם הבית, מרחב של הגנה ודאגה, של ביחד, הפכו מרחבים של בידוד, סימון והרחקה. אני אראה כיצד המרחבים הללו יצרו שתי קטגוריות חדשות של אחרות. הנשא הבריא והנשא המועד. שתיהן דמויות מתעתעות ומעטלות במובן הרפואי והחברתי. אני אשאל כיצד מרחב הטרוטופי המושתת על טכנולוגיות ניטור מרחוק ועל מצבים בריאותיים משנה את ההגדרה של ידע תקף.
לבסוף, את כיצד היווצרותם של אתרי הטיפול הללו מאתגרים את הסוציולוגיה של הבריאות והחולי, ומחייבים התייחסות לשאלות אתיות ואידיאולוגיות בעצם יצירת הידע. אז כמה מילים על האופן שבו נאספו המידעים במחקר. המחקר מתבסס על 20 רעיונות עומק, עם מרואיינים ששהו במלוניות הבידוד וההחלמה, בין החודשים מרץ ויולי 2020. רעיונות העומק נערכו באמצעות הזום וערכו בין 30 דקות ל-60 דקות. המרואיינים גויסו באמצעות פרסום הודעה בפייסבוק, בוואטסאפ שהקימו השוהים עצמם, ובאמצעות כדור השלג. בהסכמת המרואיינים, הרעיונות הוקלטו ושוקלטו. מרואיינים אחדים גם שלחו לקטעי יומנים או קישורים לבלוגים שיצרו בזמן השהייה, ובהם תיעדו את החוויה. בנוסף, אספתי באופן כמעט אובססיבי קטעי עיתונות, פוסטים שהתפרסמו בפייסבוק, סרטוני יוטיוב שתיעדו את החוויה. גילם של המרואיינים נע בין 24 ל-70. בין המרואיינים היו נשים וגברים, חרדים או דתיים וחילוניים, צעירים ומבוגרים. רואינו גם שתי מרואיינות, האחת חיילת במילואים והשנייה מנהלת מלונית, שהיו מפקדות על התפעול של המלוניות. אז אני אתחיל בסרטוט הקווים לדמותו של מרחב הטרוטופי. מלוניות הבידוד וההחלמה. עד אמצע מאי שהו במלונות ההחלמה והבידוד 3,932 אנשים. מלונית החלמה היא בית מלון שהוסב לאשפוז חולים המאובחנים בנגיף הקורונה, אולם אינם מחייבים השגחה רפואית. מלונית הבידוד נועדה לאנשים החייבים בבידוד אך אינם חולים. במלונות הבידוד נאסר על החוסים לצאת מהחדרים, להסתובב במלון ולפגוש שוהים אחרים מחשש להדבקה בתוך המלון. לעומת זאת, במלוניות ההחלמה, החוסים הורשו להסתובב בחופשיות באזור הצהוב ולהתרוע. אולם נאסר עליהם מגע עם החיילים בפיקוד העורף או עם סגל המלון. הניתור והטיפול הרפואי נעשו על ידי האורח בקשר טלפוני מול קופת חולים שבה הם מבוטחים. אז בואו נראה רגע מהי הטרוטופיה בהקשר הזה. את המושג הטרוטופיה טבע התיאורטיקן מישל פוקו, בכדי לתאר התהוות של מרחבים בעתות משבר. בכל תקופה טבען משתנה. והן מתאפיינות בכך שהן מכילות במרחב אחד כמה סוגי אחרים. התפקוד בהן אינו עוקב אחר מושגי הזמן הנהוגים מחוץ אליהן, אך הן מאפשרות כניסות ויציאות מצד אחד מבודדות אותן, ובו בזמן מותירות אותן חדירות. לבסוף, תפקידן הוא לייצר מרחב של אחרות. בהקשר של מלוניות הקורונה, למעשה נוצר מרחב של המתנה ותצפית מבוקרת. ההמתנה שהווירוס יפעל את פעולתו, בין אם לדרדור או בין אם החלמה. אחרות. המרחב האטרוטופי שנוצר יצר שני יצורי כלאיים, הנשא הבריא והנשא המועד. שתיהן קטגוריות קליניות תמוהות שכן במונחים רפואיים, הן אינן דורשות התערבות, ובימים שלפני הקורונה אף לא התייחסות. אולם כעת הן חייבו סימון, תצפית ומעקב. הנשא המועד הוא אדם שהיה במגע עם אדם מאומת, וייתכן והוא חולה. ולא יודע את זה. הוא מסוכן מחמת אי הידיעה. הוא עצמו אינו יודע שמקוננת בו מחלה פוטנציאלית ושהוא עלול להדביק אחרים. אי הידיעה מנטרלת את האפשרות להתגונן מפניו, ועל כן היא הזדונית מכולן. הנשא הבריא הוא האסימפטומטי. הוא אדם שזוהה כנושא את הנגיף, אולם טרם התגלו בו סימנים. החולה הוא אדם שמדגים תסמינים המזוהים עם המחלה בדרגות חומרה שונות. אם כן, מאומת, נשא, חולה, הן שלוש קטגוריות המסמנות ומטשטשות את גבולות הסיכון והסכנה. לאחר שהצגתי כיצד המרחב האטרוטופי מייצר קטגוריות של אחרות, אני... ואת ההתייחסות אליו לא תהיה שלמה אם לא נתייחס לאפיסטימולוגיה ומה היא ידיעה, כיצד היא נרחשת ומהו היחס בין המציאות לידיעה. כך ביטאה צילי שואה במלונית ההחלמה את המתח בין סוגים של ידיעה. הפחד שלי היה שלעולם לא יצא משם. חייבים שתי בדיקות שליליות ואין לי שמץ של מושג כמה זמן זה ייקח.
הייתי בטוחה שאני אהיה שם 3 ימים, והייתי שם 9 שבועות, וכל הזמן הזה אין לי מושג מתי ישחררו אותי. לא יחזירו אותי הביתה, אנחנו כמו מצורעים. המחשבות הללו לא נשלטות, פשוט איבדתי את זה. מילא אם הייתי מרגישה לא טוב, הייתי מבינה, אבל הרגשתי מצוין, אני בריאה לחלוטין. אחרי יומיים עברו כל הסימפטומים ואין עם מי לדבר. אף אחד לא ידע כלום. נתנו לנו ערכות למדוד סטורציה ומדחום. כל יום התקשרה אחות לשאול את המדדים, ולה היינו מדווחים. ואני צועקת, תוציאו אותי, אני בריאה. והיא, כל מה שמעניין אותה, זה המדדים וביי. מה שעניין אותה זה החום. הרגע התעוררתי ואני צועקת לה, תוציאו אותי מכאן. והיא, אני רק רוצה מדדים. לא הקשיבו לי, לא דאגו לי, הם רק דאגו למדדים. צילי מתארת מתח בין שני סוגי ידיעה. הראשון הוא ידע מגוף ראשון, ידע של המטופל את גופו ומחושיו. השני הוא ידע שמופק מתוך הגוף, אודות הגוף, אך מנותק מהחוויה של הפרט. זוהי מציאות שבה המדדים הקליניים שהיא מתבקשת לנטר, לחץ דם, רמת החמצן בדם וחום גוף, לא הולמים את המציאות הנחוות. בעוד היא חווה את גופה כבריא וחיוני, הבדיקה מתמידה לסמן אותה כחולה מסוכנת ומסכנת. מה קורה בפער שבין הידיעה הסובייקטיבית לידיעה האובייקטיבית? בהשראת ערן פישר הטען שהאפיסטימולוגיה המתוארת כאן משנה את תנאי היסוד של הידע ואת המשמעות של ידיעה. הרמוז שהאמצעים הדיגיטליים המשמשים לאיסוף המידע, קידודו ופרשנותו, ייתכן והופכים את הסובייקט לאובייקט. דבורה לפטון בכתבה על המטופל הדיגיטלי כבר הניחה את היסודות למחשבה על המטופל כשחקן אנושי שווה ערך לשחקנים החומריים המאשים את הרשת החברתית המפיקה טיפול ודאגה. אני רוצה לסכם כי אני חושבת שכבר נגמר לי הזמן, נכון? אז אני רק אומר שהאפיסטמה האלגוריתמית באמת נשענת על טכנולוגיות, על פלטפורמות ועל וידע סטטיסטיים ותכנותיים שמטרתן לתרגם נתוני משתמשים לידע. המשתמשים בו בזמן הם גם מפיקי ידע וגם תוצריו. האפיסטמה האלגוריתמית מחליפה את העצמי הרפלקסיבי בעצמי מקומט. אין בכוונתה להבין לעומק את החוויה של הפרט או את הפרשנות שהוא מעניק לה ולתחושותיו. מטרתה לייצר סובייקטיביות רדומה ויציבה ככל האפשר. אם כך, האפיסטמה האלגוריתמית מציגה פרקטיקות רציונליות חדשות המשמשות את השלטון כדי לפקח על האוכלוסייה ולנהל את צורכי החיים שלה. כולנו נצטרך לתת את הדעת איך אנחנו מתייחסים לסוג החדש הזה של אפיסטמה גם במחקרים שלנו אבל גם בחיי המטופלים עצמם. אני מודה לכם מאוד מאוד על ההקשבה. תודה רבה, דוקטור בר-לב, זה היה ממש ממש מרתק, אנחנו נשאיר הערות לאחר כך. ועכשיו לאחרונת המציגות שלנו הערב, של המאמרים, דוקטור דפנה ליבר. דוקטור ליבר היא פסיכותרפיסטית, חוקרת של העולם הדיגיטלי והשפעותיו על הטיפול הנפשי. היא ראשת התוכנית לתואר ראשון במדעי ההתנהגות בקריה האקדמית אונו, יועצת ארגונית ומלווה הנהלות בחירות. מחברת של הספר איך מסמסים געגוע, רגעים אנושיים מקליניקה דיגיטלית. והמאמר שהיא תרמה לאסופה שלנו היא מסכים ומסיכות, דילוג מהיר למציאות דיגיטלית בימי קורונה. בבקשה, דוקטור ליגם. תודה רבה. רגע, בוא נראה שרואים את מה שצריך לראות. רואים מצגת? כי אני לא רואה. כן, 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 עכשיו רואים יפה. מצוין. אוקיי. אז קודם כל, באמת תודה לאורחים ולאורחות, גם בעין וגם באלף, על ההזדמנות לכתוב בזמן אמת, ולחקור את הרגע הזה בזמן אמת. אז באמת רגע, אם אני מסתכלת על ציר הזמן שלנו, אז אנחנו יכולים, פעם דיברנו על העת העתיקה ועל ימי הביניים, ואני חושבת שהיום אפשר להחליף בין BC ל-AC, ש-BC זה before corona ו-AC זה כל מה שקרה אחר כך, מה שקורה עם המסכים ועם התפיסה של הטיפול דרך מסכים, אולי התחיל לפני, אבל בהחלט עשה שינוי משמעותי מאז. אז אם רגע אני חושבת על החברה הישראלית, אנחנו מאופיינים, גם אז וגם היום, באיזשהו כיתוב ופילוג במצבי שגרה,
ואיזושהי נטייה להתכנסות וערבות הדדית מחממת לב בימים קשים יותר. והעולם הדיגיטלי במהות שלו הוא מציג את שתי האפשרויות האלה. מצד אחד אנחנו רואים את האפשרות להתגייס לסיוע אמפתי, גלובלי, חוצה עולם, חוצה יבשות, ובאותה מידה, באותה נשימה, באותם מרחבים ממש, אנחנו רואים גם את ההקצנה בשיח, אנחנו רואים את הכיתוב, אנחנו רואים את סכנת הפגיעות, ושתי הממשויות האלה מתקיימות שם בתוך אותו מרחב ממש. האינטרנט מהבחינה הזאת הוא איזושהי הפקה של הדמיון הקולקטיבי, הוא לא מוגבל לחוקי המרחב המיידיים, מה שבתוך הקורונה אנחנו היינו מחויבים לחוקי מרחב וסגר, ולכן היה שם איזשהו פוטנציאל. לאורכה של ההיסטוריה ולרוחבה של הגיאוגרפיה, המרחב של הדיגיטלי הוא מרחב שעוטף אותנו מצד אחד, ומצד שני מרחב פוטנציאלי, אינטרסובייקטיבי, כזה שנוצר בין המציאות הפנימית של היחיד לבין המציאות החיצונית. וויניקוט למשל יגיד שזה המרחב שבו יכול להיווצר משחק במפגש בין אנשים במקום הזה, מרחב של גדילה שאפשר להתנסות במצבי עצמי, להתנסות באיזושהי חוויה משחקית, ולהשהות לרגע הכרעות הרות גורל, להשהות רגע את המציאות המיידית ולהיות באיזה מרחב משחקי. אז רגע, אם אנחנו מסתכלים על מציאות שאנחנו שרויים בתוכה, הטכנולוגיה בתוכה ואנחנו בתוכנו, אז אפשר לדבר רגע על אקולוגיה דיגיטלית, על טכנולוגיות שבאופן כללי מתחרות איתנו על זמן ועל תשומת לב ועל כסף ועל יוקרה, אבל הן לא טובות יותר או טובות פחות, הן מהותיות בעצם יצירת המצע, הביולוגיה, האקולוגיה שבתוכה אנחנו צומחים. הן מייצרים ממש איזושהי סביבת חיים. לתוך האקולוגיה הדיגיטלית הזאת בעצם נולדים בעשורים האחרונים, לפי ההגדרה המחקרית, ילידים דיגיטליים, כאלה שנולדים לתוך מציאות שמגיבה על ההשתנות המהירה הזאת, לציפיות שלנו ממרחב שיח אפשרי כזה. זו המציאות שמוכרת להם. ולכן עבורם הסגר שהשאיר אותנו בבתים ואפשר לנו לתקשר עם אחרים רק דרך המציאות הדיגיטלית, ותכף נדבר גם על חדר הטיפול ועל המרחב הדיגיטלי, שהוא היחידי שהתאפשר בשביל לטפל, זו חוויה שהפכה עבורם טוטלית, אבל זו לא חוויה שהיא זרה עבורם. מה שהיה חדש זה הטוטליות, שבעצם כל התקשורת מתנהלת רק דרך המימד הזה, אבל גם בימים כתיקונם חלק גדול מתעבורת התקשורת שלהם מתרחש במרחבים האלה. הם צרכו לתוך האקולוגיה הזאת, לעומת הנוכחים המכובדים בפורום, שאנחנו מאגרים דיגיטליים. זאת אומרת, חוויית הדיגיטל שלנו היא לא מובנית באופן אוטומטי, אלא גדלנו בתוך עולם שהיה אנלוגי, שלא היה רק דרך המסכים האלה, המפגש הזה הוא מפגש שלא יעלה על הדעת, קוביות קטנות בתוך מסך גדול, ואנחנו עשינו הגירה, כמו אנשים שעוברים מארץ לארץ, אנחנו הגרנו לתוך מציאות דיגיטלית, חלקנו התאקלמנו באופן מיטיב, כמו לארץ חדשה, וחלקנו נותרנו עם שאריות של מבטא, געגועים ונוסטלגיה לעולם שהיה פה פעם, וקושי, קושי אמיתי ומהותי לעשות את חציית הגבול הזאת, לעבור למרחב הזה, וזה קיבל, והשונות הזאת קיבלה ביטוי מאוד עצמתי בימי מציאות קורונה, כשזו שוב הדרך היחידה לתקשר, להיות בקשר אישי, משפחתי, טיפולי. החברה הישראלית, אם אמרנו קודם על ההגדרות שלה, אז עוד אחד מהדברים שמאפיינים אותה, זה באמת המשפחתיות הזאת, שימור מבנה המשפחה, המשפחה המורחבת, הקורונה התארגנה ממש סביב ליל הסדר מצד אחד, דרך יום הזיכרון, יום העצמאות, יום השואה, עוד לפניהם, אירועים שמארגנים את הישראליות סביב המשפחתיות, סביב השמחה, סביב החגיגה, סביב הממדים האלה, ובעצם היה ניסיון מתמיד בתוך אותה תקופה להתמודד עם הפער הדיגיטלי הזה בין הדורות, בין אלה שבקיאים מאוד בשפה הדיגיטלית, לאלה שזה עולם זר להם ומפחיד, לא יודעים איך להתחבר לאינטרנט, לא יודעים איך להיות בקשר בתוך המרחב הזה, ואת החגים האלה ואת המציאות הזאת לנסות ליצור בתוך המרחבים הדיגיטליים שרצו להוסיף לתוכם את האנשים שהעולם הזה היה זר להם ביום יום. ועולה באמת השאלה מתוך הדבר הזה, שאם יש, אם כל תקופה טכנולוגית מוגדרת על ידי איזשהו אמצעי ייצור, על ידי איזשהו אפיון של הישות שמתאימה לתקופת הזמן הזאת, להתרחשות הזאת, אז עולה השאלה שאני לא בטוחה שהיא פתורה היום עד הסוף, שמי הדמות שמייצגת את העידן הדיגיטלי הזה, שכאמור התחיל לפני הקורונה, אבל קיבל ביטוי שם, ועוד יותר ממוקד מזה, מי יהיה הארכיטיפ הישראלי, בתוך המציאות הקורונה, בתוך תודעת המגפה, שהוא הדמות שאנחנו ככה יכולים להגיד, הנה זה הייצוג שלנו בתוך מציאות דיגיטלית, וזו איזו מחשבה שלי על תמונה הליל הסדר הדיגיטלי, שבעצם מה קורה למשפחות
חלק מהאנשים נוכחים בזום בתוך ליל הסדר, ראינו לוויות וחתונות, שבעצם הזום הופך להיות הממשק היחידי שיכול להתאפשר, בניסיון לשלב אוכלוסיות שונות, גם מבוגרות יותר, בתוך המרחב הזה המשפחתי, החברתי, הקרוב. הדיגיטל מורכב בעצם מקודים ומאלגוריתמים, אבל לא פחות מזה שאנחנו מאמינים בקיום שלו, ובקרבה הזאת שנוצרת, ובמרחב הזה. ובקליניקה, בעצם עברה כל התקשורת מהמצב של קורסה, שפה וטישו, למסך. לרגע של מסך, זה המקום היחידי שבו ניתן היה לשוחח בלי להיות עם מסכה. מצד שני, מה שהחליף את המסכה היה מסך דיגיטלי. והיינו צריכים בעצם בלחיצת כפתור, אבל רק לכאורה בלחיצת כפתור. בלחיצת כפתור נוצר הקשר, אבל היה צריך משהו נוסף בשביל לאפשר למרחב הזה להפוך להיות למרחב טיפולי ומיטיב. באחד מתיאורי המקרה שאני מביאה במאמר, אני מספרת על ג'וי שהיא בחורה צעירה, אני שמרתי על הקליניקה שלי וישבתי בקליניקה, אז הנראות מאחורה הייתה דומה פחות או יותר, אבל עבורה בשביל לקיים את השיחה הטיפולית בשעה יהודה, הייתה צריכה לעשות מהלך שהיה כרוך בהרבה בריאות והתפתחות נפשית, הייתה צריכה לסלק את הבית מיושביו בשביל שיהיה לה מרחב שקט ופרטי, שזה בגדול אירוע שמאוד קשה לייצר בימים של סגר, יש להם 100 מטר לצאת, לשים ידיים באוזניים ולא לשמוע את מה שקורה בתוך החדר. אז זה היה המהלך הראשון בכלל שיוכל להתאפשר המרחב הטיפולי הזה, והדבר הבא קורה במהלך השיחה שהיא יושבת ומתבוננת, ופתאום איזה רגע היא נעצרת, ואומרת לי, אני רואה את כל הקמטים שלך, ואני פתאום מבינה שבתוך המרחב הזה, הרחוק כל כך והקרוב כל כך, אנחנו נפגשות באיזה זווית אחרת של המבט, וזווית אחרת של המפגש, אחר כך השיחה מתנתקת, כי האינטרנט פתאום נגמר, ואז מתוך הקיטוע הזה של השיחה, אני מתעוררת לתוך זה שרגע, השיחה פתאום נעלמה, וצריך לחזור אליה ולשחזר אותה, ולשכוח חזרה לתוך אותו מרחב טיפולים. ויש רגע מרגש בסיומה של אותה שעה טיפולית עם ג'וי, שהיא אומרת לי, תקשיבי, אני יודעת שאנחנו תכף מסיימות, כי יש טיימר שמספר גם לה, לא רק אני אחראית על השעון עכשיו, אבל אל תנתקי עדיין את השיחה, אני רוצה שזה יקרה כמו אצלך בקליניקה, כמו שאת מלווה אותי לדלת, ואז אני יודעת שאני יוצאת, ואת סוגרת את הדלת מאחוריי, ככה אני רוצה שיקרה עכשיו, תני לי לנתק את השיחה, תני לי להיעלם מהמרקע שלך, אני לא רוצה שאת תיעלמי לי פתאום. וזה ככה חידד לי משהו בהבנה הזאת של הגינונים האלו, האפשרות להעביר איזשהם טקסים מתוך המרחב הפיזי למרחב הדיגיטלי, בשביל לאפשר חלק מחוויית האינטימיות והקרבה. והמקום הזה הופך להיות מחשבה ככה ש... באמת שואלת מי נמצא במרחב הטיפולי, מהרמת האתיקה והחיסיון, אני לא יודעת מי נמצא בצד השני של המסך, אני לא יודעת האם המטופלים שלי במצב של מוגנות, במצב של סיכון, מציאות הקורונה והסגרים, העלתה גם רמת מסוכנות מאוד גבוהה, וקצת כמו במקום הזה, שאנחנו רואים רק את מה שמאפשר המסך להראות, ולא באמת מעבר לזה. ומהצד השני, באותו מפגש טיפולי, אחד מהדברים שאנחנו רואים זה את עצמנו, זה את ההשתקפות של עצמנו. בחתי מדבר על הקרנבל, ואני רגע משתמשת במילים שלו, הוא לא כתב על הקליניקה, והוא לא כתב על העידן הדיגיטלי, אבל הוא מתאר משהו בתקופת הקרנבל כאיזשהו אירוע שהוא יחיד, והוא חד פעמי, הוא מוחק את כל הגבולות, אין לו התחלה, אמצע וסוף, כל מי שנמצא בתוך הקרנבל, נמצא בתוך הקרנבל, אין מקום אחר, אין מקום חיצוני לו, ואי אפשר להיות בו צופה פסיבי שמתבונן על האירוע כמו על מופע, הקרנבל בולע את כולם לתוך המציאות האלה, לפרק זמן מוגבל. ובתוך המחשבות על מציאות הקורונה הייתה איזו תחושה לא קרנבלית במובן המשמח שלה, אבל בהחלט במובן של שינוי סדרי העולם, של ההימצאות בתוך זה, גם כמטפלים ואפילו כחוקרים, לא היה ממש את הפריבילגיה שבפרספקטיבה, אלא להיות בתוך הדבר הזה ולכתוב מתוך הדבר הזה ולהמציא את המציאות הטיפולית החדשה מתוך המרחבים האלה. ואם אני רגע חושבת... כאמור על הטיפול ועל המציאות המתבוננת, אנחנו שאלנו את עצמנו לא מעט פעמים בתוך המרחב הזה, מה אמיתי, מה וירטואלי, מה שקר, ואחד מהדברים שעולים מתוך המקום הזה זה הרצון שלי או ההבנה שאנחנו פחות עסקים באמת ושקר, פחות מציאותי וירטואלי, זאת אמת וזאת הרחבה של האמת אולי, אנחנו עוסקים באיזשהו מרחב שלישי, מרחב נוסף שבעצם מאפשר לנו איזושהי התבוננות היברידית, היברידיות זו מילה שאומצה באהבה גדולה בתקופת הקורונה, וכל דבר הפך להיות היברידי, החינוך היברידי, הרפואה היברידי, ואני רוצה להגיד לכם שזה לא היברידי, היברידי במהותו, וזה נאמר כאן גם בהרצאות לפניי, זה יציר כליים, יציר כליים הוא מקום לא נוח, הוא משהו שחיברנו שני עולמות בשביל לייצר פתרון, בשביל לייצר מציאות חלופית, אבל הוא לא מקום נינוח ונעים, הוא מקום חסר שקט, הוא מקום שיש בו איזו התעמתות מתמדת, והמרחב ההיברידי הזה במחשבה שלי על הטיפול, על דור
היברידי שגדל בתוך, בתוך המרחב הזה. זה לא מתוך שקט, זה מתוך ההבנה הזאת שבמציאות של הקורונה היה איזו חוויה של פרדוקסליות, וחוויה אלביטית, חוויה של אי שקט, הקטגוריות התבלבלו לנו, בין בריא, בין חולה, בין מותר, אסור, בפנים, בחוץ, קפסולה כזאת, קפסולה אחרת. כל השאלות האלה בעצם חייבו לייצר איזשהו מרחב, שהוא מרחב אחר, משהו שמצליח לשלב באופן משולב, יצירתי ומאוד לא נינוח, מאוד ערני, מאוד מחודד ומשונן, איזושהי תפיסה חדשה של המציאות, של הבריאות, של הטיפול, של מרחבי הטיפול, ו- ואולי ממש איזשהו דור אחר שמדבר על איזשהו מרחב שהוא לא, אין בו רק אמת או שקר, או אין בו רק ערוץ אחד, אלא יש בו מגוון חוויות, מגוון, מגוון אפשרויות. אז כאמור, באמת החשיבה ההיברידית, יש בה גם את הצד וגם המרחב של אותו קרנבל שדיברנו על קודם, יש לו גם צד אפל. יש גם צד אפל של תחושת בדידות, של תחושת סכנה אפילו. והמקום הזה שמתלבט בין המפגש האנושי לבין הטכנולוגי, המקום האביוולנטי הזה, אבל בעיניי גם ההזמנה לייצר איזשהו מרחב מחודש, ממוזג, מתחדש, שמשלב את ההגדרות האישיות המתחדשות של האישי, של הטיפולי, של הציבורי. ואולי באמת ככה לקראת סיום, בעצם אנחנו הרבה פעמים חושבים ככה, על, או אני חושבת על ספיידרמן, שבעצם על סופרמן, שביום יום הוא כתב עיתונות מעונה וחנות, ורק מדי פעם עולה על בגד גוף וגלימה, אבל בעצם הוא מחזיק את שתי הזהויות האלה כל הזמן, שתי הזהויות האלה אולי לא מתממשות באותו רגע בו זמנית, אבל הן שתיהן קיימות בו, והזהות ההיברידית הזאת משלבת את העולמות, הופכת מקום שיש בו איזשהו שילוב של, של שיח, אבל גם מתח בסיסי, שממנו הדיאלקטיקה הזאת יכולה לאפשר חשיבה יצירתית, חשיבה טיפולית ערנית ומשוננת, לא בהכרח נינוחה, אבל, אבל בהחלט כזו שמתפתחת. אני חושבת שהמשפט הזה אולי אוסף את, את היכולת להיות במקומות האלה, שמחוץ ומעבר לרעיונות של נכון ולא נכון, מסתרי השדה, אני אפגוש אותך שם, אותך שם. וימים יספרו שהמגיפה הזאת הסתיימה, והקצנה והכיתוב התגברו, אבל לצידה גם איזושהי לכידות ונכונות יחד, לצאת להפגין, לצאת להתגייס, לצאת לעמוד על, על דברים שהם משמעותיים, לחדד את, את אי השקט שנוכח. ו, ובנימה אישית אני חושבת שבאמת יש פה איזה מקום של, של אי שקט ערני, שבעיניי הוא מבורך. אז תודה רבה. תודה רבה, דוקטור ליבר, זה היה מרתק, מעניין ואסתטי. אז לפני שנעבור לחלק השני, אני רק שמחה לעדכן שדוקטור אולגה גולדין הצליחה להצטרף אלינו, אז אני מתכבדת להזמין את דוקטור אולגה גולדין להגיד גם כמה דברי ברכה, ככה כהפסקה מתודית במקום הנכון. תודה, דוקטור גולדין, בבקשה. טוב, אז שלום לכולם, אני כל כך מצטערת שלא יכולתי להיות באירוע המעניין והחשוב הזה מההתחלה. אני כרגע חזרתי מירושלים, פרופסור יאיר מהאוניברסיטה העברית, אז היה אירוע מרגש וחשוב של קבלת תואר, אז התרשמתי גם שקורונה עדיין כאן לפחות בזיכרונות, כי נציגי הבוגרים של שתי התוכניות, גם משפטים, גם קרימינולוגיה, דיברו על כך שקורונה מאוד השפיעה על תקופת הלימודים שלהם, כי הם בדיוק הבוגרים שחוו את קורונה באמת בצורה מאוד מאוד משמעותית. וכמובן אנחנו מאוד מתרגשים שהנושא כל כך מצד אחד אולי רחוק, אבל מצד שני הוא באמת בסקאלה של הזמנים קרוב, הוא כבר בר מחקר מעמיק, וזכינו לפני מספר חודשים גם לעשות השקה של עוד ספר אחד בנושא של קורונה, מפרספקטיבה פילוסופית. אז עכשיו אנחנו עושים השקה על הוספה של, של מאמרים בפרספקטיבה אנתרופולוגית, וזה בהחלט דבר משמעותי, חשוב ומעניין,
אני הצלחתי עוד בנהיגה להתחבר לזום, והייתי בעצם השותפה הפסיבית, וכמעט כל ההרצאות והדברים שמעתי, ובאמת מאוד נהניתי, ואני מקווה שאמשיך. אז ברכות לכל מי שהיה שותף לספר החשוב והמעניין הזה, ואני שמחה גם שהוא יצא לאור, יצא לאור של בר אילן. וחגה, רק שתדעי שחני התקשרה אליי מיד ואמרה, איך זה שבהזמנה לא שמתם קישור למחירה, למקום הזה שאפשר לרכוש את הספר במחיר מבצע, ואני הבטחתי שאנחנו כמובן נעשה את זה. אז אולי זה המקום אני להגיד שכבר הכנסתי את זה לצ'אט. כן, כן, ואני שמעתי וראיתי שנעמי כבר עשתה את זה. אני בשמחה מחזירה את השרביט לנעמי שעושה את זה מקסים, ואני מאחלת המשך עוד יותר אולי מעניין, כי עד עכשיו היה מאוד מעניין, אז אולי בהמשך יהיה עוד יותר. לערב שלנו, ותודה לכל מי שהתחבר לסלון הווירטואלי שלנו, ואנחנו מחכים לכם לאירועים הבאים של מערך הספריות והמידע של בר אילן. תודה רבה לכולם ובהצלחה. תודה דוקטור גולדין. אז אולי לפני שנעבור לחלק השני, אם יש לאנשים שאלות על הארבע הרצאות ששמענו כאן, אולי זה הזמן לפני שנעבור ונפתח את הדיון לשאלות מובנות שלנו. אוקיי? וגם אם לא, זה בסדר. אז אנחנו... לי שאלה. כן, בבקשה. או, סליחה, שמואל, כן. אני גם הרמתי יד לפני דקה. אתה צודק, אבל פשוט מרוב אנשים אני פספסתי. אז הנה, אני עכשיו רואה, ובבקשה. כן, כן, כן. אז קודם כל, הרצאות ממש מרתקות. אני כאילו ראיתי את עצמי עובר את כל התקופה הזו, והשאלה שנוצרה לי בעצם זה האם במהלך המחקר שלכם אתם בכלל היא מאוד חשובה של תקופת הקורונה, אנשים שהכחישו את הקורונה ותנועת האנשים שהתנגדו לחיסונים נגד קורונה, כי זאת הייתה נקודה מאוד חשובה של אותה תקופה, שלדעתי פה ממשלה מאוד נכשלה במאבק נגד האנשים האלה, שלדעתי סיכנו את כל הציבור במדינת ישראל. אז האם אתם התייחסתם איכשהו גם לנושא הזה? זה קודם כל יובל בן זימן, אבל לכל המלצים. אני חייב לומר שהמחקר נעשה כבר לפני איזה שנה וחצי, אז אני לא זוכר, אבל לדעתי בהצהרות של נתניהו זה לא היה דבר מאוד מאוד מרכזי. בכל מקרה זה לא היה משהו שחשבתי שהוא מספיק מרכזי כדי להפוך לדברים המשמעותיים. שאלות נוספות או שאנחנו... אוקיי, אז ברשותכם נתקדם ונעבור באמת לשולחן העגול שלנו, בהנחייתו של פרופסור גד יאיר, שהוא כמובן מעורכי הספר, וכמה מילים עליך, פרופסור יאיר. פרופסור יאיר הוא חבר סגל במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים. מחקריו עוסקים בתרבות, חינוך, מדע והשכלה גבוהה. גרסם למעלה מ-100 פרסומים, בהם 7 ספרים, 2 מהם בעריכה שלו, והוא עומל בימים אלה על שני ספרים נוספים. פרופסור יאיר, הבמה שלך, אני מיד גם אעשה ספוטלייט לכל הדוברים, אבל בבקשה. תודה רבה. עוד לפני שאת עושה ספוטלייט, רציתי לשתף את התמונה הזאת, כששמעתי את באמת את ההרצאות עם הסיפורים שגם כשקראתי אותם בטיוטה מאוד מאוד ראשונה, וגם עכשיו לשמוע אותם, זה פשוט מחמיר לב התקופה הזאת ומה שעברנו, והתמונה הזאת שאני מצלם את עצמי בשבתון בבוסטון, רגע לפני שאני הולך לעשות קניות,
בסופר, באימת מוות, שאני צריך לרדת מהקומה השלישית וללחוץ על כפתור במעלית עם, עם הכפפות שמגינות עליי, והאימה הזאת של לצאת מהדירה שאני חי בה לבד בשבתון, והאם הייתי סגורה, וצריך לעשות, זה קשה מאוד לדמיין מחדש את מה שעברנו בתקופה הזאת, והסיפורים שאתם העליתם הם באמת מחמירי לב, וגם אנשים מעוררים הערצה ליכולת בתקופה הזאת, כשאנחנו מתלבשים באימה הזאת, לקיים מחקרים על התופעה שעוטפת אותנו. וזה בדיוק הנושא שרציתי לשאול אתכם את השאלה הבאה. אני פגשתי אתמול מדען מדינה שתחום המחקר שלו הוא בין השאר מחאות חברתיות, ושאלתי אותו, נו, עכשיו יש לך שפע מחקרים, תוכל לעשות מחקרים מפה ועד הודעה חדשה. והוא אמר לי, לא, אני משותק. אני לא מסוגל לזוז, אני לא מסוגל לחשוב על הבעיה הזאת, אני לא מסוגל לגייס את הכלים האנליטיים שלי, לחקור את ההפגנות או את המחאות וגם להיות חלק מהן. ואני חושב שהתשובה הזאת היא סימפטומטית, שמעתי אותה מהרבה מאוד אנשים ש... ציפיתי לראות אותם מזנקים מלאי מחקר, והם אומרים שהמצב הנפשי שלהם כרגע לא מאפשר את זה. אז רציתי לשאול אתכם, הפנליסטים שלנו, שלוש שאלות. א', האם אתם חשים היום, כן, שיכולתם לבצע מחקר בזמן אמת של התופעה הבעולה הזאת שקורית סביבנו, כפי שהצלחתם לעשות בתקופת הקורונה? אולי חלקכם עושים זאת? אז א', האם אתם מבינים את התופעה הזאת של השיתוק האינטלקטואלי? איך אתם מסבירים לעצמכם, לאור החוויה היום, את היכולת שלכם לפני שלוש שנים לקפוץ אל תוך המחקר הזה כשאימת המוות עוטפת את כולנו? ואיך אתם מסבירים את הפער הזה בין מרץ 2020 עד יולי 2020, או לאט לאט זה הלך והתנרמל, לבין החמישה, שישה חודשים שאנחנו חווים כסוג של סערה פוליטית וחברתית שממש שואבת אותנו. אז שלוש שאלות. האם אתם חווים שיתוק ומסוגלים לחקור בתקופה הזאת? איך אתם מסבירים את היכולת שלכם לחקור בתקופת הקורונה? ומה מסביר את ההבדל בין שתי התקופות הללו? זה אני שם לכם על השולחן, כל אחד ותשובתו. אז יובל, אולי נתחיל איתך? אני לא בטוח שיש לי תשובות מספיק טובות, אבל אני בכל זאת אנסה לומר משהו. אני חייב לומר שאני את המחאה שיש עכשיו אני לא חוקר, כלומר, במובן הזה ההבחנה שלך היא מאוד מכונה. ולא רק זה, אני כאילו, כמו שאומרים, אני ארים לך עוד יותר, זאת אומרת, לא רק ש... אני לא חוקר אותה, אני כל הזמן אומר לאנשים איזה רעיונות מעולים יש לי על מה אפשר לחקור. ועדיין אני לא חוקר, כלומר אני חושב למשל, סתם, אני מציע פה לקהל, אם מישהו רוצה לקחת את זה, אני חושב שיש הבדלים מאוד מאוד מעניינים בין המחאה בקפלן למחאה מול בית הנשיא. מי שיצא לו להיות בהפגנות פה והפגנות שם, זה סוג אחר, זה כאילו אותה הפגנה, זה כאילו אותו סיפור, אבל עם הבדלים מאוד גדולים ביניהם. זאת אומרת, יש לי כל מיני רעיונות, או כאילו, לא יודע, אני כשאני הולך בהפגנות אני הרבה פעמים מצלם חלק מהשלטים, כי יש שם את הדברים הממסדיים, לא הממסדיים, סליחה, הארגוניים, אבל יש המון כאלה שלטים קטנים שאנשים עושים לבד בבית, חלקם מיתולים וחלקם יותר רציניים, ואני גם חושב שזה דבר מרתק. ובפועל אני לא עושה את זה. ואני שואל, כאילו זו שאלה מצוינת, למה לא, זה ממש מחשבה ראשונית, בסדר, אני לא יכול להגיד שזה משהו שחשבתי עליו קודם, אבל יכול להיות שזה נובע מזה שבזמן הקורונה, בטח שבחלקים ממנה היה חשש אמיתי, זאת אומרת, תאר את התמונה שלך, אני זוכר את עצמי פוחד ללכת פה לסופר כאן בישראל, והיו המציאות הדבר הזה של כאלה שאורזות, או אורזים, זה בעיקר לנשים, אז לכן אמרתי אורזות, בשבילך ואתה רק עובר שם, וגם זה היה נורא מפחיד, ובכל זאת הסכנה
היא הייתה לדעתי מסוג אחר, לעומת מי שהיום חושב שהדמוקרטיה הולכת להיגמר במדינת ישראל. במובן מסוים, אני לא יודע למה זה האסוציאציה שעלתה לי כששאלת את זה, אבל כששאלת, נזכרתי במלחמת המפרץ. מלחמת המפרץ, אני הייתי בין משהו כמו 16, תלמיד תיכון בירושלים. בירושלים מלחמת המפרץ הייתה, ככה אני זוכר אותה, גם בזמן אמת, כחוויה מדהימה, לא הולכים לראות עלינו, אנחנו בבית, סוג של זה. אז אני רוצה להגיד, לא שבקורונה לא פחדתי, פחדתי, אבל היה בזה גם איזושהי חוויה שהיא אחרת מנדמה לי, מי שהולך היום להפגנות, שהוא גם חוקר, והוא גם הולך להפגנות נגד המהפכה, אני חושב שאולי החשש הוא כזה שהוא קצת יותר משתק באמת. אולי זה הדבר, אני באמת חושב שאפילו, אני מרצה בתוכנית לחקר סכסוכים באוניברסיטה העברית, כלומר, הקורונה, למרות שמה שאני עסקתי בו זה גם שיח מלחמה ודברים כאלה, הקורונה הייתה פחות סכסוך ממה שיש היום, שזה הרבה יותר סכסוך, זה הרבה יותר אינטואיטיבי שאני אחקור את מה שקורה עכשיו, ובאופן עובדתי אני כאילו קצת מתרחק מזה. אולי סתם עוד השערה לגמרי, זה אני לא יודע, יכול להיות שחלק מהסיבה, כאילו אני לפחות מדבר על זה הרבה מאוד בשיעורים שלי. במה שאני מלמד, אני כן מדבר הרבה מאוד על המחאה ועל שני הצדדים של המחאה, ומנסה להסביר את הצדדים של כל אחד וככה, ואני חושב שיכול להיות שהקורונה דווקא בגלל שכשלימדנו, לימדנו בזום, אני מדבר כמי שמלמד באוניברסיטה, כן? לימדנו בזום, אז גם אולי חוסר האינטראקציה מול אנשים אפשרה יותר לשבת מול מחשב ולחקור, אולי, אני לא יודע. כי גם אני, זאת אומרת, אולגה אמרה קודם, סתם הערת אגב, שהיא פגשה אנשים שלא מקורונה, אנחנו חילקנו תארים שניים לפני איזה שבועיים באוניברסיטה, ואני פגשתי לראשונה את הסטודנטים שלי. פגשו אותי ואמרו לי, וואי, אתה גבוה? זאת אומרת, כל מיני, זה היה... אז יכול להיות שהפער הזה גרם לזה שהיינו המון בבית, מה אתה כבר יכול לעשות כשאתה בבית? אז תחקור, אני לא יודע. אבל סתם, לא יודע, זה מין מחשבות כאלה ראשוניות. תודה. אני רוצה להוסיף לדברים של יובל, שבאמת התקופה של הקורונה שישבנו בבית, זה היה יופי של תקופה לחקור, כי אמנם יש סכנה חיצונית, אבל מצפים מאיתנו לשבת בבית, אז בהחלט זה היה מתבקש לחקור. אבל אני חושבת שמה ששונה עכשיו לעומת אז, שאז הייתה תחושה של סכנה חיצונית שמרחפת על כלל האנושות, מין משהו שמאחד אותנו כאנשים, כבני אדם, מול איזשהו אויב חיצוני, וירוס כזה שהולך לפגוע בנו ולהשמיד אותנו, והיום הסכסוך הוא פנימי, זה בין אנשים, בין קבוצות, יש המון רעל באוויר, המון תחושה לא טובה שגורמת גם לי להתרחק מהנושא, זה לא מושך אותי, זה גורם לי למין תחושת גועל ולא בא לי להתעסק עם הלכלוך הזה, אז אני ממש לא חוקרת את זה, למרות שמהיבטים תקשורתיים יש פה המון דברים לחקור, ומדי פעם צץ לי רעיון, ואני אומרת לא בא לי לא לקרוא את הטוקבקים האלה, לא בא לי להתעסק עם הלכלוך הזה, אני אלך לעולמות יותר רגועים. אבל אני חושבת שבהחלט השוני העיקרי הוא בתחושה שיש פה אויב חיצוני מול משהו מאוד לא טוב שקורה בפנים עכשיו, שזה גם כמובן מתחבר למחקר הסולידריות שלנו, אם מדברים על התפוררות הסולידריות. אני דווקא רואה את התקופה הנוכחית כהמשך ישיר של התקופה אז. אני חושבת ש... בהרבה מובנים, תקופת הקורונה, גם מבחינת הרגולציה שהייתה, וגם מבחינת ההתייחסות לאזרח, וגם מבחינת המידע, אתה דיברת, יובל, מאוד יפה על ההערות הממסדיות. אני חושבת שחלקן גם נועדו קצת למסמס קולות ביקורתיים כלפי השלטון, לאפשר לשלטון לקחת עוד ועוד סמכויות, לעשות נורמליזציה של הרבה מאוד דברים שהיום אנחנו לא מוכנים להם, אבל אז, אולי בגלל הפחד שהיינו בו, כן אפשרנו. אז אני דווקא רואה את התקופה כתקופה ארוכה ומתמשכת, וזה נכון שההתמחות שלי בתחום הבריאות והרפואה וההטמעה של מערכות דיגיטליות ברפואה, אבל אני חושבת ש
מהבחינה הפוליטית, מבחינת כוח ועוצמה, פוליטית במובן של כוח ועוצמה, אנחנו רואים היום הרבה מאוד המשך של הדברים שנעשו אז, זרעים שנזרעו אז. אז אני דווקא כן פוקחת עיניים ומנסה לראות לאן זה הולך, ולא במובן של ימין ושמאל או נגד מהפכה, בעד מהפכה, אלא שיח פוליטי חדש שתופס אחיזה בחברה הישראלית. אני רוצה להביא איזה זווית מבט יותר מהאישית, פחות מהסוציולוגי ויותר מהפסיכולוגי, ואיזו מחשבה שיש משהו בכתיבה, בתוך הזמן הזה גם באמת התאפשר שקט ומרחב, אבל אני גם מסתכל על זה בתור איזשהו מנגנון הגנה. זאת אומרת, הייתה את האפשרות להתמסר ללא ידוע הזה ולעמימות ולפחד המשתק הזה, ובאותה נשימה ממש, משהו בשקט הזה אפשר גם איזה מקום של פיפוע פנימי ככה, של יצירה ושל עשייה שהתממש בתוך איזה משהו. בגלל זה אני ממש מרגישה את הזכות לכתוב, היה איזה סיבה, איזה ריזון דאטרי בתוך עולם כזה שלא ברור, ופתאום אפשר לחקור בתוכו. אני אשתף בעוד משהו אישי ככה, שהוא באמת עולה גם בימים האלה, ולכן אולי באמת זה הממשק בין אז לשם. אחרי שסיימתי את המאמר, סיימתי את הספר שלי באותה תקופה, עדיין דגדג בי מה הדבר הבא לעשות, ובאחד מהלילות נתקלתי באיזה פוסט של מישהי שהייתה זקוקה לכליה, ואני אקצר את הסיפור, אבל בקצה הקורונה, או בתוך הקורונה, תרמתי כליה לילדה קטנה, שאני לא מכירה, אבל הייתה זקוקה לכליה. וזאת הייתה מתוך ממש אותה מחשבה, זה או מאמר, או לתרום כליה, או לא יודעת, כל מה שאפשר היה לעשות באותה תקופה, כי המון אי אפשר היה לעשות, ובתוך אותה קבוצה של אנשים שתרמו כליה שאני חלק ממנה היום, שזה יהיה המחקר הבא שלי, אבל היום, סביב האי שקט הזה, עולה תחושה מאוד דומה בקרב האנשים, שאומרים, הלוואי היה לי עוד איבר לתרום. כאילו צריך לעשות משהו שיביא איזה רגע של טוב בדבר הזה, של איזה משמעות בכאוס הזה, שאם היה לנו עוד איזה משהו, אז שוב, בפינה הפרטית הזאת, זה היה סוגר את הפינה הפרטית. לא, זה לא היה תיקון עולם, אבל זה היה איזה מין רגע כזה. אז זה מין זווית מאוד אישית, פחות סוציולוגית, זה, אבל כאילו שיש שם איזה מין מנוע או מניע לאיזושהי עשייה בתוך עולם שאיבד את סדרי העולם והבהירות שלו בתקופת סגר. אני רוצה להתחבר, אם אפשר, להתחבר למה שדפנה אמרה. סליחה. כן, לא, אושרת, דילגנו עלייך, אז כן. כן. אז אני מבקש להתחבר באמת לדברים שגם דפנה עכשיו אמרה, הקטע היותר אישי. אני חושבת שבאמת בתקופת הסגרים, במיוחד כשיש לי שני ילדים שהם גם בסגרים בבית, ראיתם אחד מהם קודם, הוא עשה קרש, זה ממש החזיר אותי אחורה, ממש החזיר לזומים שנכנסים לי לתוך, שפורצים לי למסך, וזה, אני חושבת שהאפשרות לחקור באותה תקופה, היא באמת הייתה איזה סוג של אפשרות לשמירה על השפיות. נכון. זאת אומרת, אנחנו כאילו בתוך הבלגן הזה, אבל רגע, אנחנו עדיין חוקרים, עדיין חוקרות, יש איזה משהו שמחזיק אותנו. וזאת לפחות הייתה הרגשה שלי. זאת אומרת, יכולתי באמת לשבת מול המחשב ולנתח את התגוביות האלה, ובאיזשהו מקום קצת מוזר, כאילו עם כל הכללות שקרו שם, וכל הדברים שקרו בטוקבקים האלה, ואנחנו יודעים מה קורה בטוקבקים, והיום זה אפילו עוד יותר, זאת אומרת, ממש רואים את הטוקבקים האלה כאילו כסוג של הקדמה, בגלל זה נורא מתחבר לכל הדברים שאמרתם. זאת אומרת, היום זה אפילו עוד יותר גרוע, מבחינת ההשתלחויות הפוליטיות וכל מה שקורה, אבל זה היה באיזשהו מקום, אני קוראת את זה, ואני אומרת, רגע, יש פה משהו נורא מעניין, ויש כאן משהו שרגע, אפשר לחקור אותו ולראות מה קורה. אז זה איזושהי שמירה על שפיות, כשבעצם בתוך הסדרים האלה, עוד פעם, אני חוקרת של זיכרון קולקטיבי בין השאר ומחלות, ומה שלי רץ בראש באותה תקופה זה כל סרטי אפוקליפסה שראיתי אי פעם, כולל זומבים וסוף העולם, והסקית הזאת שמתגלגלת בחוץ, כי אין כלום בחוץ, זאת הייתה הרגשה שלי. אז הדרך לעשות מחקר זה בעצם לשמור על השפיות. התקופה הזאת היום, אני חושבת שהיא כאילו המציאות לפנים. זאת אומרת, זה לא מציאות סינמטית, זה מציאות לפנים. ואני באמת חושבת שזה מתחבר לדברים האחרים שנאמרו, שבאמת זה באמת משהו פנימי בתוכנו, ולא אנחנו מאוחדים כנגד מישהו, כנגד איזה אויב אחד גדול מבחוץ. אז זה ככה, זווית האישית. אושרת, אני רק חייבת לציין לאיזושהי נקודה, שאת דיברת על השקית, כן?
בסגר הראשון, כשאוניברסיטה ביום אחד עברה ללימודי אונליין, והעובדים הלא סגל אקדמי, מיד התחלקו, שזה דרך אגב גם הופעה שלדעתי צריך לזכור, לחיוניים ולא חיוניים, ועל מנהלים הייתה משימה כמעט בלתי אפשרית לבחור בין העובדים שלהם למי להגיד, סליחה, אתם לא חיוניים, ואתם לא תוכלו להגיע לעבודה, כי אישרו רק ל2% של העובדים להגיע לעבודה. ועוד עשו את זה לא באופן ליניארי, כי במעבדה חיה שצריך לעשות משהו 24 שעות, אישרו ל80% מעובדים לעבוד, ובמקום אחר שהוא היה פחות קריטי ל10% מעובדים לעבוד. ואני הייתי מתוך 80 וקצת אנשי מערך הספריות, עם עוד מישהי, אנחנו שתינו היינו בקמפוס, שהוא היה ריק לחלוטין, כמעט כמו עיר רפאים, והתחושה הזאת הייתה באמת נוראית. אני הסתכלתי כל הזמן מהחלון, ומה שאני ראיתי אלה הציפורים שפשוט השתלטו על השטח, הם פתאום גילו שהמוזרים האלה על שתי רגליים נעלמו, וכנראה עכשיו אפשר באמת להשתלל, וזה משהו שאי אפשר לשכוח. באמת, הסטודנטים הראשונים שהגיעו אחרי הסגר, אנחנו עשינו סרט אדום ועשינו איזה אירוע באמת חגיגי ביותר, שראינו את סוף סוף את הסטודנט הראשון שנכנס לספרייה. אז פשוט הזיכרונות שעלו לי טוב די שהזכרת את השקית משוטטת ברחובות הריקים. סליחה שהתפרצתי. תודה רבה, אולגה. תודה, לא, זה תורם הדברים האלה. אני רוצה, לפני שאני מעביר לאגר לחתום עם המחשבות שלה, רק לספר את אותו רגע, אני חושב שזה היה כבר בתחילת מרץ 2020, שאגר מתחילה לספר לי את השיחות הראשונות שהיא עושה עם המבודדים, ואנחנו מתחילים לדבר, אני התחלתי אז סדרת שיחות ביוטיוב על הקורונה כסוציולוג שמנסה להסביר את התופעה, וכשעשינו את השיחות הראשונות, מיד חשבתי שאפשר להפיל על אגר תיק מאוד כבד, וזה לעשות את מה שאנחנו בעצם חוגגים אותו הערב, ללכת הרבה יותר ממחקר קטן שלי ושל אגר, ולארגן איזשהו מהלך כללי של מדעי החברה בארץ, הצטרפו אליו כמה ממדעי הרוח, זה היה מאוד משמח, והנה 3 שנים מאוחר יותר אנחנו חוגגים את הערב הזה, והספר כבר בין חצי שנה על המדפים, ואני כבר יודע שמשנה הבאה הוא נכנס לסילבוסים ומתחילים ללמד אותו. אין ספק שאגר הרימה פה מהלך נדיר ביכולת של פוסט-דוקטורנט לקחת פרויקט ממש מלידתו, להוביל אותו עד סופו, עד השלמתו, כולל הרמה של העיצוב של העטיפה. אז אגר, כל הכבוד, ואני משאיר לך לחתום את הערב. תודה רבה גדי, וכמובן שאני יאמר שוב שזה לא היה קורה ללא טובה וגדי, והתמיכה באמת יוצאת דופן שלהם. אז אני גם ככה, לפני שאני אסכם ממש ב2 דקות, כי אני משאר שכולם כבר עייפים ובהולים ללכת למיטה, אני אומרת שאני כן התחלתי מחקר סביב האירועים האחרונים שאנחנו חווים. אני כן מתחברת מאוד לתהייה שגדי העלה לגבי הקושי לחקור בתקופה הזאת, ואני מודה שגם לי, על אף שאני חוקרת, זה דורש ממני המון כוחות לצאת מהבית ולבצע את המחקר. אני כן כותבת, אני בעיקר מתצפתת, רעיונות אני כמעט בקושי עורכת, שזה באמת יוצא דופן לי כחוקרת. ואני חושבת שזה באמת יושב על קושי שאולי בשיחות עם דפנה אחר כך על 50 דקות בטיפול, אני אוכל להסביר אותם יותר, אני לא יודעת, אבל באמת זה יושב על איזשהו קושי שאני עדיין לא מצליחה להסביר לעצמי למה בקורונה זה היה כל כך פשוט,
ונכון שאנחנו חושבים שבאמת היה פשוט לחקור, אבל אני חושבת שמי שעשה כאן מחקר בזמן הקורונה יודע כמה שזה קשה, במיוחד מי שהוא הורה לילדים, והיה צריך להבין את כל התוכנה של הזום, ואיך אנחנו מתחברים בלי שכלב יקפוץ עלינו מצד אחד, והחתול ינשך את הילד מהצד השני. אז זה גם לא היה פשוט, ועדיין התחושה היא שעכשיו יותר קשה. וזה מחבר אותי ככה למילים האחרונות כדי לסכם את הערב, אז אני כן מאוד ממליצה לקחת את הכלי של האתנוגרפיה בעולה, וכמובן לנסות עד כמה שאפשר, אפילו אם בצורה בעולה חיתית, לאסוף חומרים, ואולי להבנות יחד איזושהי תפיסה קיומית חדשה בפסיפס שבו אנחנו חיים. אני אשמח לסיים במילותיו של מרטין בובר מנתיבות באוטופיה. העדה על כל צורותיה, רגע, אני לא יודעת אם אתם רואים את זה, סליחה, אני אגדיל. רואים. אנחנו רואים, אם את רוצה לעבור למצגת מלאה, אבל גם ככה זה בסדר. אוקיי. אז רגע. העדה על כל צורותיה תתמלא מציאות חדשה. מציאות של יחסים ישירים יותר, תיאורים יותר, צודקים יותר בין אדם לחברו. כדי שמתוך ליכוד של קהילות אמיתיות, תקום חברות האמיתית. אני באמת מאחלת לנו את זה, במציאות שבה אנחנו מתמודדים עכשיו, כל אחד בתפיסה שבה הוא, או במיקום שבה הוא ממקם את עצמו, ונמצאים כאן נוצאת בר אילן, אז אולי הם ירימו את הכפפה לקרח המשך, בסדרת אתנוגרפיה בהולה, ובתקווה שהקרח השלישי כבר יהיה חזון אחרית הימים לחיים משותפים ביחד. אז תודה, ואני מעבירה את זה לנעמי לסכם. אז אני רק רגע, אני ככה אוריד לכם את הספוטים ונעבור לתצוגת גלריה, ואני בטוחה שיש כאן אנשים שאולי רוצים לשאול שאלות, להעיר הערות באלף או בעין, אז בבקשה, במה פתוחה לכולם. אז אולי אני אתחיל. קודם כל תודה לכם, ההרצאות והשיח היו מרתקים, החזרתם אותי לכל מיני מקומות. זה אמנם אמרתי זה היסטוריה חדשה, אבל הפרספקטיבה והניתוח שלכם מחזירים אותי לכל מיני מקומות מעניינים. אני חושבת שאני צריך לאבד את זה קצת בתוכי, כי בהחלט היו פה תחושות לא פשוטות לאורך הערב שלי. אז ממש מודה לכם. הספר הוא מרתק, ולאנשי בר אילן מתוכם שפה אצלנו, הספר נמצא בספרייה, בספרייה למדעי החברה, במערך הספריות והמידע. אל תרוצו מחר על הבוקר, כי אני צריכה להחזיר אותו, כי הוא אצלי, אבל אני מבטיחה שהוא יוחזר, אז כל אנשי בר אילן מוזמנים, ולכל השאר שוב שמתי לכם את הלינק לרכישה, וזהו, אז אני מעבירה את הבמה אם מישהו אחר רוצה להגיד מילה או שתיים. בסדר גמור, אז אם לא, אז אני רק עודה. הייתה שאלה בצ'אט, אם אני לא טועה. סליחה, רגע. אני רואה המון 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 תגובות טובים. אני רואה שכנרת שאלה, מה זה כדור שלג? מושג שעלה בנוגע לאנשים במלוניות. כן, זאת שיטת מחקר להשגת נשאלים או מרואיינים במחקר האיכותני, שבו כל מרואיין נותן איזשהו קישור למרואיין אחר, וככה בעצם מתגבשת קבוצה של מרואיינים. תודה רבה. ומעבר לזה אנחנו מקבלים פה הרבה תודות, אתם מוזמנים להסתכל גם בצ'אט לדוברים, ואני גם פשוט אסגור ואגיד שהאירוע שלכם חותם את סדרת ערבי התרבות השנתיים שלנו. האמת שהייתי צריכה לעשות שיעורים ולספור כמה ערבי השקות עשינו השנה, אחרי אני חוששת שמההתרגשות לא עשיתי,
אבל אתם מוזמנים לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות. בקרוב אנחנו הולכים להשיק גם אפשרות להתחבר אלינו ברשימות תפוצה, שתוכלו לקבל את כל המידע, ולהצטרף אלינו מיד בספטמבר עם ערבי תרבות הבאים, או אירועי התרבות בכלל הבאים שלנו במערך הספריות והמידע. אז תודה רבה לכולם. חשוב גם לציין שמכיוון שאנחנו מקליטים את זה, אז אפשר גם, ניתן גם לצפות בכל מה שכבר היה, וליהנות גם מהרבה השקות הקודמים. אכן. תודה רבה לכולם, ממש תודה. תודה רבה לכולם. תודה ולילה טוב. תודה לילה טוב, אני אפסיק את ההקלטה. אני תמיד אומרת שאפשר לא להתנתק כולם באופן מיידי, אתם יודעים, וכשמישהו מערך, אז אני למשל, כשאני מערכת, אני ממש אומרת שאנשים קמים ויוצאים ביחד. אני תמיד אוהבת שזה יהיה ככה בהדרגה, עוד איזשהו small talk עם מי שנשאר. אז אנחנו כאן, עדיין. אם מישהו רוצה עוד להגיד משהו, לשאול משהו, תרגישו כמו בבית. טוב, אני מפסיקה את ההקלטה, אולי הרגישו יותר.